ברוכים השבים לפודקאסט ישיבת כתיבה. אני אייל בריג, ואתם יכולים לשמוע את הפרקים של הפודקאסט הזה בכל הפלטפורמות, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אפל פודקאסט ויוטיוב. תעקבו אחרי הפודקאסט כדי לקבל את התכנים כמה שיותר מהר ברגע שהם עולים, ותעשו לייק לדף הפייסבוק ישיבת כתיבה כדי לקבל תכנים שלא מגיעים לפודקאסט. הפרק הזה הוא מרגש מאוד בשבילי, כי האורח שלי הוא לא מסצנת הסטנדאפ. הפעם היה לי את הכבוד ואת העונג לארח את גלע גלעד הוא אמן ספוקן וורד והוא מוזיקאי, הוא עובד כרגע על אלבום, הוא מוכשר, הוא מעניין, היה ממש כיף לדבר איתו והוא האמת גם גר פעם בדירה הזאת. אנחנו דיברנו על מה זה ספוקן וורד, על תהליך הכתיבה שלו, דיברנו על ההבדלים ועל קווי הדמיון בין סטנדאפ לספוקן. דיברנו גם על הספוקן נוער, שזה פרויקט מאוד מיוחד שגלעד פתח ביחד עם אמן ספוקן וורד אחר שקוראים לו אסף שנהב. שגם הוא הולך להגיע לפודקאסט ממש בקרוב, אז בלי יותר מדי חפירות, פרק מספר 8 של ישיבת כתיבה יוצא לדרך. תהנו. אהלן, היי. אה. Hey. היי, גלעד בלו, מה קורה איתך? שומעים אותנו, אני... היי, היי. זה עובד פה. טוב, היי, היי. אופ, אופ, חד שתיים, אהלן. תמיד בסרטים כשסטנדאפיסט לא מצחיק, זה כזה, הו, זה עובד הדבר הזה? נכון, היי, זה עובד, שומעים אותי? שומעים, אתה לא מצחיק פשוט. שומעים, מה, אני לא שומע, מה? אתה... אני לא שומע. אין סרט שאתה לא תשמע. אתה גרת פה. ממש כך. ממש כאן. ואיך זה מרגיש? מוזר, אני... קודם כל, כמו כל דירה בתל אביב, זה היה משבר לצאת ממנה. אני נכנסתי לכאן במשבר. אה, אני גם נכנסתי במשבר, יצאתי במשבר, כן. ותוך כדי גם משבר. המון משברים בעיר הזאת. המון, כן. אז כל הזיכרונות צפים לי, במיוחד שעכשיו אני עובר, בעצם אני... אני עוזב, אני עוזב את העיר. Mm. אני עוזב את העיר! הופה. אני עוזב את העיר, סוף סוף. Le באמת זה באמת, זה מחזה, כאילו, יש, אולי יש פה... אחי, יש פה משהו אולי גורלי, אני בסופה שזה עובר. כנראה שההזמנה הזאת, כאן לחזור לבית הזה, שבאמת, המשבר הגדול, <laughs> באמת, המשבר הגדול, ההבנה שלי ש, שבאמת קורה פה משהו, זה מטורף עם הדירות בתל אביב. משהו פסיכי. איפה אתה גר עכשיו בתל אביב? אני, בשכו... אני גולה בשכונת התקווה, mm. ש... שקוראים לזה הצד הלא נכון של איילון. <laughs> <laughs> תמיד כשאני אומר יש שקוראים לזה, זה, זה אני. אני זה היש שקוראים לזה. זה מצוין. <laughs> כשגרת פה בדירה הזאת, ושאלו אותך איפה אתה גר, אז מה אמרת להם? אמרת להם פלורנטין? זהו, זה אני, האמת שהייתי אומר שזה בדיוק על הגבול המכוער שבין uh, פלורנטין... Uh, בעצם uh, מקום לא ברור, ליפו, תל אביב, כאילו זה מין האמצע של... וזה הפרברים המכוערים של פלורנטין, ופלורנטין די מכוערת. גם ככה, מרכז של ה... כן, כן, כן. <laughs> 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 אני הייתי אומר שאני גר בפלורנטין, ומה זה הייתי אומר? נכון להגיד אמרתי, אמרתי שאני גר בפלורנטין, ואז הבנתי באיזשהו שלב שקוראים למקום הזה בכלל גבעת הרצל. ואז, כן, כן. מה זאת אומרת? קוראים מה... למקום, בדקתי במפה, פשוט גבעת הרצל, המקום הזה. ו... ואז הבנתי שכשאני אומר פלורנטין, אני מעגל למעלה. <laughs> ואז נפלה <laughs> עליי <laughs> ההבנה <laughs> הזאת שאני צריך להגל למעלה כדי להגיד פלורנטין, וכן. אנחנו, יש הרבה מאיתנו, אחי. אני גרתי גם בדירה באילת, שהיא טבול על הגבול של יפו. וכשרציתי כזה, היה לי פה יפואים, אז אני כזה, יפו, אחי, אני חוי ביפו. זה היה פלורנטין, אני הייתי, אתה יודע, אנשים לא פלורנטין, אחי, אנחנו יפו זה, באתי ליפו. פלורנטין זה אני מפלורנטין, אחי. אני כן. זה על זיקית חברתית. אני משהו קופצני בדמות, אני גר בפלורנטין. אתה כל הזמן ככה, אתה עם העיר, אתה כאילו מוזרק לעיר, זה מזרק לעיר, פלורנטין. ממש. באתי לחבוט את הלופי. גם המון מזרקים כאן בכלל. זה המקום. תשמע, אתה הספורקניסט הראשון שמגיע לפודקאסט הזה, כל השאר סירבו. סתם, יש עוד בדרך, אתה הראשון שנהנה ונענה. ומה עושים? מה עושים? מה אתה עושה? תסביר, רגע, אתה יכול להסביר מה זה ספוקנדוורד? לי, לי, כי... Uh, או שאתה לא רוצה את האחריות הזאת על הכתפיים. אין לי בעיה לקחת את האחריות. Uh, זה, <laughs> יש, <laughs> אני חושב שזה משהו של ספוקניסט, אם יש דבר כזה. וורד בגדול זאת אומנות די עתיקה. כאילו, זה פשוט, בוא, בתכל'ה זה פשוט בן אדם מדבר. הוא פשוט תכנן איך להגיד את הדברים. Um, ואיך, uh, זאת אומרת, איך כאילו לה, להביא את זה uh, לכדי אנשים שמקשיבים. Uh, זה, אנש, יש, אנשים לה, יש אנשים שקוראים לזה שירים ויש אנשים שקוראים לזה קטעים, נגיד. אני מהאסכולה שקורא לזה שירים. בגדול um, זה שירה שנכתבת על מנת שידברו אותה uh, ויציגו אותה. ולכן גם הכתיבה היא משתנה בגלל האלמנט הזה. Um, זהו, עוד הסבר שמישהי פעם אמורה עוד משהו יפה שאומר, זה לקח, לוקח את ה... את המה משירה ואת האיך מתיאטרון. בשבילי זה, אתה יודע, כל אחד יגיד לך על זה משהו אחר, וגם כל אחד עושה את זה אחרת, בתכלס. אני אוהב את איך שאתה עושה את זה, בגלל זה הזמנתי אותך. וואלה, מה, מה, תאמר לי, מה מה... מה אתה קלטת? מתי לראשונה ראית אותי ואמרת, זה הוא? מתי הבנת שאני האחד, כן? וואו. תשמע, אני הופעתי כמה פעמים בבמה בקן הקוקייה, שאסף מנהל את זה, אסף שנהב, וחשוב מאוד, שעות אאוט לאסף שנהב, שמאז שהוא בסלאם הגדול, נכון, נכון. זה חשוב ב... מדי, והוא אופה. לא יכול לבוא לכאן לפודקאסט. <laughs> ואמרתי לו, בסדר, אחי, אבל אחרי שאתה מנצח, אז אל תשכח אותי. והוא אמר, לא, לא, אין מצב שאני אנצח. ואמרתי, איזה יופי, כי יושב עליך בול להיות מנצח צנוע. נכון. אז, אז זה מושלם לנו, לפרק שהוא יבוא. <laughs> <אם>, היה, אני לא זוכר, ראיתי אותך באיזה כמה סרטונים, אבל אז היה סרטון עם השיר, אימא אה, שלי תמיד צודקת. נכון. <laughs> שפשוט, <laughs> שמעתי את השיר ואמרתי, פאק, זה אני. זאת אימא שלי. זה בדיוק mm. השיחות שלי עם אימא שלי. זה אחד לאחד, אני זוכר, כאילו... זה זה. כן. Yes. זה פגע בול. אז, אז זהו, אז משם, ואתה גם עושה, אתה, אתה מאוד uh, מוזיקלי. Mm -hmm. uh, אתה מופיע בדרך כלל עם גיטרה? כן. Yeah, can... זהו, כאילו, אז אתה... אני וגיטרה, זה כרגע המופע. אז זה כאילו הכיוון שאני... אה, לא יודע אם זה כיוון, אבל זה, זה משהו ש, שנגדנו אוהב אצלך, שזה מאוד מוזיקלי, פ, פחות תיאטרלי. Mm -hmm. אה, אני מבחוץ מסתכל על ספוקן, אז אני רואה את זה בתור אאוטסיידר, ואתה, נגיד, מסתכל על סטנדאפ מבחוץ, אז אתה... אנחנו אאוטסיידרים, כל אחד של האומנות של השני, mm -hmm. אז חשבתי שיהיה מגניב אם אני אגיד... דברים ששמתי לב באומנות שלך, mm -hmm. ואתה תגיד דברים ששמת לב באומנות שלי. אוקיי. Okay. Uh, ואז כאילו, אם יש לך משהו כאילו להגיד על זה, אז, אז, uh, אז נראה מה יצא מזה. Uh, מה שאני ממש אוהב ב זה של לא צריכים להצחיק כל הזמן. Mm -hmm. לא צריכים להצחיק, אם מצחיקים זה מדהים, uh, וזה גם בסדר שיהיה שקט. כן, mm -hmm. yeah, אני רוצה רגע, עכשיו בא לי פתאום להסתייג כאילו כן מהייצוג. <laughs> ואני <ולייצר laughs> את <laughs> מה <laughs> זה ספוקן. <laughs> כי א', אני גם לא רואה את עצמי אאוטסיידר לסטנדאפ. כאילו, אני מאמין, ספוקן שלי, אני, אני, אני מרגיש ש... אני, אני חושב שיש לי איזשהו חיפוש בכל שיר, אחר בכלל כמה שיותר לדבר את הטקסט. נכון, לא להציג אותו ולא לעשות אותו. כאילו, זה לא תיאטרון, גם זה, זה טקסט למילים שלי, שאני באיזשהו רגע מסוים, הרבה פעמים בשבילי ספוקן, זה רגע שנגיד אני, השיר הראשון שכתבתי היה על, היה על מס הכנסה, היה על כזה שהתחלתי להיות עצמאי. אני זוכר שהייתי כל כך כעסתי מה... מה, מה, מה הייתי במס הכנסה, וזה מקום נורא מרתיח, הוא נורא, אתה כאילו, שולחים אותך... אתה יודע, אתה באת לפתור משהו, ואז אומרים לך שצריך לשלוח פאקס עכשיו כדי לפתור את הבעיה, ומה אתה אומר? אבל אני חיכיתי בתור, אני פה, ואתה אומר, אבל אין לי... אי, וגם גם אם הייתי עכשיו, זה היה הגיוני לחזור הביתה, מאיפה יש לי פאקס? שמשמור. <laughs> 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 והרגשתי כל כך הרבה כעס, ואז פתאום התחלתי לראות את זה לחבר בפלאפון, כאילו. והוא נקרע מצחוק על העצבים שלי, ואני באמת, אני, אני בכיתי, כאילו, אני צעקתי ואמרתי דברים ממש מצחיקים, ברגע הזה של הכאב. <laughs> ו... ובשבילי ספוקן זה היכולת לייצר רגעים כאלה על הבמה ולחזור לדיאלוגים ו, ו... או כאילו, לא יודע, הפכתי את זה בסוף לשיר שאני גם עומד מול מס הכנסה, ואגב, גם הייתי בסוף, אני ביצעתי את השיר הזה מול, מול פקידה במס הכנסה, בלייב, ו... פעמים שאני עושה ספוקן, אנשים לא מבינים אם אני מדבר, הם חושבים שאני פשוט מדבר, כאילו, אני נגיד מופיע בתיכונים, אז לפעמים אני מתחיל, כאילו, זה משהו, וילדים מדברים, כאילו, הם, הם רוצים לענות לי, הם מתחילים... ואם הם לא מבינים אפילו, איפה הם יודע, כיתות מעבר, אומץ, כיתות תעופה, כיתת מעוק, כיתת אזיקים, כיתת... אתה לא אוהב את הלייבל של, אתה לא רוצה לקחת על כתפיים שלך את זה שאתה מדבר בשם הספורקן וורד כרגע. כן, כן, זהו, זו הייתה תשובה ארוכה. אני חושב שעניתי לך על איזה שמונה שאלות עכשיו. שעדיין לא שאלתי אפילו. כן, כן, כן. סמלך. אוקיי, אתה יודע, אני אישית סובל ברוב ערבי הפואטריסלם שאני נמצא בהם. ומשתתף מהם? כן, אני כן, אני מודה. מה, איפה הסבל מגיע? תקשיב, זה כמו, בשבילי זה כמו שיעשו עכשיו ערב מוזיקה. אי פעם הלכת לערב, כמו שכותרת שזה ערב מוזיקה? למה לא מתפתחים? גם בסטנדאפ הרבה פעמים זה ערב סטנדאפ. יש כל כך הרבה אנשים שונים שמביאים, כאילו, לא יודע אם יהיה אפשר לעשות ג'אנרים כמו במוזיקה. האמת אבל שיש. יש, אבל יש ג'אנרים מבחינתי, כאילו, אני רואה את יש ה... יש הרבה קונספט בסטנדאפ. Mm -hmm. יש לך ערב גסויות, ערב mm -hmm. סטנדאפ קומיקס, היה סטנדאפ משחקי הכס, עשו את זה לפי נושאים, יש סטנדאפ נשי ותהני, שזה... Mm -hmm. לא... אם אני אשווה את זה למוזיקה, אגב, באותה השוואה, זה יהיה כמו ערב מוזיקה בנושא אהבה. אתה גם לא תלך לזה. נכון. כאילו... נכון, נושאים. אז איך היית, בוא נגיד... אוקיי, אני מסכים איתך, מצחיק מאוד ערב ספורקן, כן, אבל מה אני... זה יכול להיות כל דבר. אני חושב שהיופי זה שיש הרבה התפתחויות עכשיו ב... קודם כל בעולם זה נהיה נורא נורא חזק, כאילו ספורקן וורד, זה כמו שראפ נהיה מאוד חזק. כאילו ספורקן וורד זה סוג של סבא של הראפ, לצורך העניין. הוא הסבא לפני שהיה כזה ביטים, לפני שהיה... אז היה אנשים שפשוט דיברו. וכזה חרזו את זה, ועשו עוד אלמנטים, לא רק חריזה, למרות שזה תמיד נדבק לאנשים, אבל ספוקן זה גם זה לספר סיפור, זה להביא את זה עם ה... אתה יודע, בפיל הנכון, להביא את הכוונה שלך עוד פעם, מחדש. זה... אני לא יודע מה אני מחפש, אם זה שיהיה ז'אנרים כמו מוזיקה, לא יודע, אבל אולי... אולי כאילו יותר ספציפיות, לא יודע איך. אני אישית, לי קשה גם לקרוא לזה ספורקן. כאילו, תכלס, אני בכלל עובד עכשיו על אלבום שהוא, כאילו, שירים, שירי מוזיקה, שיש בהם גם דיבור, והוא לא ברור לך קצת אם זה ראפ או הקרב, וזה כאילו כן על הביט, אבל גם לא מחויב לו. האמת שיש דווקא רפרנס מפורסם, נגיד, זה נגיד, no name, נגיד, פתאום יש לה איזה דיבור משלה, כאילו, אתה לא כל כך, כאילו, כן, אתה אומר, היא ראפרית, אבל גם, יש שם משהו אחר, היא נגיד גם באה מעולם הספוקן. אתה מכיר, אתה יודע על מה מדבר? כן, אתה יודע שהיא בדיוק עכשיו... היא עכשיו בדיוק יצאה בהצהרה שהיא מפסיקה להופיע. באמת? כן. למה? למה ככה? הסיבה שהיא אמרה, היא לא רוצה לרקוד יותר בשביל אנשים לבנים. וואו! מה... אוקיי. Okay. זה, זה 90% מהעולם, חבל, היא מצליחה בכל העולם. כן, אבל כאילו לא בקטע מס... של... מה, מה, באיזה קטע, כאילו? בקטע של אני לא מוכנה יותר לרקוד בשביל הווייטמן. זה הכותרת, לא נכנסתי לזה יותר מדי, אבל ראיתי כבר יש סרטונים ביוטיוב של תגובה, כאילו מישהו לבן שמעריץ אותה, שמגיב לזה. אני מקבל המון אינפורמציה רק מתאמנלס ורפרנסים של שורה באינטרנט, אני ממש לא... אני יכול לנהל איתך... מה זה הדבר הזה? אתה מדבר איתי על נוינים עכשיו, אני בטוח שאתה מכיר אותה ממש טוב, אתה מכיר כאילו את האלבום שלה, אתה שומע אותה, ואני כזה, כן, אבל ידעת שורה שקראתי. כל הכבוד. זה יהיה טעות להגיד אם אתה לא רוצה לשים על זה לייבל? או שקשה לך לשים על זה לייבל? של מה זה בדיוק? אני מניח שיש לך את הקטע שלך. אני חושב שזה חלק מהכיף שלי ביצירה שאני כאילו לא, לא שם על זה את הלייבל. כדי שזה יוכל להיות עוד כל מיני דברים. היית בעוד uh, פודקאסטים? לא. No. לא, no, מעולם. יש עוד פודקאסטים? יש, <laughs> יש, עוד, יש עוד לפחות אחרי <laughs> עשרה. <laughs> כן? כן. <laughs> זה, ככה, זה... ב... לפחות, אני אומר לך, אם לא... איפשהו בעולם זה נורא מוצלח, נכון? כן, הסיפור של פודקאסטים. כן, איפה זה נמצא? יש מקום שזה עובד, נכון? זה נמצא במרשתת, שם <laughs> מפוזר, ו... שלכם נייס, אני ראיתי את כל ה... את, ה... את התמונות <laughs> שלך. <laughs> ה... כן, כל הדיבור שם בספוטיפיי, <laughs> נראה <ראה> טוב. <laughs> יש דיבור טייט, כן. אנחנו, אני מדבר עם אנשים, זה מעניין אותי ממש עכשיו, כי, כי זה ספוקן. אבל זה לא ספוקן, זה לא ספוקן, אחי, זה גלעד בלום. אני מדבר עם גלעד בלום, מה הקשר? אני מצליח, אני לומד מהר. יפה, יפה. מה התהליך כתיבה שלך? שאתה ניגש ל... או שאתה לא ניגש לזה, וזה ניגש אליך בעצם? נראה לי שזה ניגש. זה ניגש? זה ניגש אליי. כי זה כל הזמן משתנה, זה... כתב, צריך לכתוב שיר בכל... פוזיציה כנראה בחיים. בגלל זה אני, היה לי תמיד או מחברת עליי או אה, פלאפון, הנוטס, אה, או שאני מקליט אה, דברים. אה, ומה שאני מקליט בדרך כלל זה תמיד בצורת קודם כל רעיון. וכאילו רעיון אני אומר כי זה יכול להיות כמה דברים, זה באמת, כאילו יכול, יכול להיות לרעיון איזה כל פעם אאוטפוט אחר. ואני יכול לחשוב על רעיון ואז האאוטפוט יהיה ממש אחר. Mm. נגיד, אה, אני עובד על אנימציה עם, עם חבר. ופתאום עולים לי כל מיני רעיונות, נגיד כל, ה, כל מה שקורה לי עכשיו, או קרה לי כל השנים בתל אביב עם, עם בעלי בתים. אז דמיינתי אותה, את כל, היצ... כל בעלי הבית בכל הסדרה, כי הרי אנחנו עוברים, על... הסדרה היא על חבורה של חבר'ה כזה צעירים שגרים בתל אביב. אגב, הציורים זה תמונות מפה. הציורים שציירו, זה, זה, זה הבית הזה, זאת ההשראה לסצנות בסדרה, כאילו, וציירו ממש את, את הבית הזה. <laughs> אז דמיינתי את בעלי הבית שהם סוג של סליים, כאילו, אבל בלי ידיים ורגליים, פשוט ממש סליים היה לך עם רק כזה אולי עיניים. אז זהו, זה אימאד שעלה לי פשוט, והוא יכול להיות הרבה דברים. אבל אז הבנתי שהוא פשוט, הוא ציור, הוא או אנימציה. <laughs> וואי, אני חייב פיפי. תעשה פיפי. אפשר? טוב. אתה בינתיים דבר עם עצמך? אני אדבר עם אביב. אוקיי. שומעים את ה שלי. ואז היא דחפה לי אצבע לתחת, היית מאמין? מה זה אצבע לתחת? חזרתי בזמן טוב. אצבע לתחת אמרת? זהו, אז הגעתי לכאן בלחץ... של מה? לחץ שיא של החיים, שאני מנסה להרגיע. לקחתי את ה... מה שנקרא... אני קורא לזה מס שלווה. Mm -hmm. זה בכל המקרים האלה שאתה תקוע עם הבעל בית שלך, לא יודע, אתה תקוע באיזה עוף, או, או בירוקרטיה נגיד, או מול ממסדים, או מול כל מיני צרות שיש איזושהי אלימות כלכלית שמופגנת כלפיך. <laughs> אוקיי? יש הרבה, יש כל מיני גופים וגם בני אדם פרטיים שנכללים, נכון? <laughs> כאילו תחת את הקטגוריה הזאת. דברים שאתה נתקל בהם, שזה שת... נסע לך, אז... שאתה, יש לך שתי בחירות, או לשלם את מה שרוצים לגנוב ממך, <laughs> או להילחם. עכשיו, להילחם זה אומר להילחם באנשים שזה מה שהם עושים, הם נלחמים, זה למה הם עשו את הצעד הראשון. ואז אתה, יש לך שתי בחירות, אתה באמת, אתה נלחם, ואז אתה מוציא עוד, עוד משאבים, עוד כסף, עוד זמן, עוד זה. או שאתה פשוט משחרר את ה... לא יודע, זה יכול להיות אלפי שקלים, זה יכול להיות כמה מאות שקלים. ורק, אתה יודע שזה לא פייר, אתה יודע שזה לא הוגן. אתה יודע שזה גזל, אבל אתה משלם את זה בשביל השלווה. אז אני בא אליך אחרי שאני כזה קיבלתי את ההחלטה, לא ישנתי ארבע שעות, אבל חשבתי על כל מיני דרכים שאני אתנקם בבעלת הבית, שהייתה אלימה אליי, באמת, באמת באמת, אלימה. זה העיפה לי כזה איזושהי איזושהי הייתה ממש... אז הייתי ארבע שעות הללו, דמיינתי, אתה יודע, לפרטי פרטים, הרי כשאתה... כועס, כשאתה יש... הנ, היצר הזה של נקמה, כאילו, כשאתה אומר, ישתמשו באלימות נגדי, אני חייב לך, אני רוצה להחזיר פי שתיים. אחי, הגעתי עד לזה שאני מדמיין איך אני... איך אני את, את המצלמות בדרך מהבית שלה לבית החדש שיהיה לי בדרום, איזה מצלמות יש, כדי שכשאני אשרוף את הספה שיש לה שם בחוץ, <laughs> ואז חשבתי, אם הספה הזאת גם תדליק עוד דברים, ואז בטעות יהיה גם נזק. ואז אני בטעות אפגע בה באמת, כאילו איך אני באמת ארגיש, אתה יודע, הלכתי עם הראש לי, הראש לי קדח. ואז קמתי כזה ב... אוקיי, okay, שחררתי, הבנתי, אני יכול לשרוף את כל העולם, עם הרגש הזה. Uh, אבל אני אשלם מס uh, שלווה. באתי טעון, אה? באתי קצת טעון ומבולבל. זה מושלם. הוא שלם לכתיבה, לא, אמרת זמן כתיבה, אז אמרתי, זהו. זמן כתיבה. בזמנים כאלה אני כותב. כשאני מורער ומבולבל ומשהו קורה לי בחיים. מה, לאן זה לוקח אותך? התחושות האלה לאאוטלט של כתיבה של מה? אם לאן זה לוקח אותי... לאן שזה, כל פעם זה לוקח למקום אחר, כאילו, עכשיו, כן. מה שקורה עכשיו, אני חולם על לכתוב את השיר האחרון לאלבום. Mm. דמיינתי שאני עושה את זה איך שאני עובר, אבל אני חושב שלא סתם קרה לי מה שקרה לי. אגב, ביום שהבנתי שאני צריך לפנות את הדירה, ושגם היה אלימות וכל מיני כזה של הבעלת בית, אז בעצם... <laughs> בעצם גם בדקתי, רציתי לשלם דוח של 250 שקל. חשבתי שזה הדוח הראשון שלי. עשיתי רק לא מזמן רישיון. חודש. חשבתי שאני הולך לשלם את הדוח חשבתי שאני הולך לשלם את הדוח הראשון שלי. ואז גיליתי שאני חייב לעיריית תל אביב 3,000 שקל של דוחות. מלא מלא נתיב תחבורה ציבורית. זו הייתה פנייה ליד הבית שלי שלא <אז> ידעתי ויצאתי... אז כאילו, מינה, הרגשתי שהעיר ליטרלי, כאילו, היא זרקה אותי עכשיו. גם בעלת הבית, היא הייתה אותו סליים כמו כולם עד עכשיו. וגם העיר אמרה לי, תביא 3,000 שקל בגלל שנסעתי בנתיב. לא, גם לא יודע למה פרופורציונלי. בפעם אחת שעברתי בנתיב, אולי האטתי איזשהו, כאילו כמה אנשים לאיזה כמה שניות אולי, איך זה שווה 500 שקל? אתה מסביר <animales> <א� Sou>. לי? <את> זה המשכורת של הנהג, שאותו נהג ל... ליומיים, נראה לי, כאילו, אתה, אין, זה לא פרופורציונלי. אז הבנתי שזה באמת מקום. לא פרופורציונלי, תל אביב. <laughs> אז איפה יש פרופורציות? <laughs> כי עוטף עזה <פאזה> זה לא... <laughs> זאת אומרת, <laughs> אולי לא... אני רוצה להגיד שהפרופורציות של העיר, הם לא מה שאני, זה לא... אני לא, אני לא יכול את הקצב הזה, לא יכול את זה, את, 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 את המשמעות האיומה שיש לדברים. כאילו. וואו, לשלם עכשיו 3,000 שקל, כאילו, זה, זה לא... כאילו, זה... בתל אביב בטל... זה קורה כל הזמן. נכון, ובעוטף עזה? אני... אתה לא מי... חושב שזה מי... לשלם מס שלווה נפשית? מעניין, כאילו, בסוף אני עובר למקום שמפציצים אותו פיזית עם מטחים, כאילו, של, עם טילים. ואני הולך ל... לה... <laughs> ואני סומך על זה שאני ארגיש שקט. שם. אתה <laughs> <laughs> מבין? כן, אתה מבין? אני יותר... בני אדם עושים לי יותר נזק מבחינתי. <laughs> כי זה גם בני אדם שם שעושים נזק, כן? זאת אותו שיט. <laughs> אבל כן, אולי זה מה שקרה לי. אני אשכרה מעדיף את הסיכון הזה, של טילים, ולא להתמודד עם החרא שהתמודדתי איתו פה. התוכנית הערב תהיה תוכנית עצובה במיוחד. מה זה כן. ספוקן נוער? ספוקן נוער? כן. Uh, ספוקן נוער זה ארגון נוער, או קהילה של בני נוער, uh, שיוצרים מרחבים של ביטוי עצמי עמוק ובלי שיפוטיות ובלי ציניות, uh, דרך שירה מדוברת, דרך ספוקן. Uh, שזכיתי להקים, יחד uh, עם אסף שנהב, שהזכרת, ועוד כמה... Uh, מעטים וטובים, חלקם בני נוער. Uh, וזהו, זה בגדול ארגון שעזבתי. <laughs> ממש... תשמעו, תל אביב הוצאה 3,000 שקל, אני חייב <laughs> ללכת, אני לא מסוגל. לא, לא, אני עשיתי את זה באחריות, <laughs> אני <laughs> התעסקתי בלהקים צוות, הקמתי שנת שירות uh, של הדבר הזה היום. כבר השנה היו שלוש קומונות. Uh, של ספוקן וש... נוער. כן. שספוקן, שבאים לעשות ספוקן וורדס, עשו, לא יודע, עשינו הכנה, לא עשינו, עשינו... בני נוער באשדוד ניגשו לבגרות בכזה היסטוריה, אזרחות, ספרות, ו-30% מהציון שלהם היה בעצם דרך שיר ספוקן. שהם מגישים עם החומר, עם הרגש, עם כל מה שיש בספוקן, ומקבלים על זה ציון. בפסיכולוגיה, סוציולוגיה, 55% מהציון. של חלק מהתלמידים בשנה שעברה באשדוד, בשנה לפני זה, אז... אז זה היה שיר ספורקן. ואתם הקמתם את זה. כן, כן, ממש כך. ו... וואו, כל הכבוד. <laughs> תודה, תודה. ומה אתם עושים שם כשאתם מעבירים להם? זה, שיעור, זה כאילו שיעורים שאתם באים ומעבירים? <laughs> זה, יש לנו, מנ... יש הנחיה. <laughs> ויש מפגש פעם בשבוע, של איזה שעתיים. יושבים וכותבים, מרימים מופע עם הילדים. אה... מתעסקים בכתיבה, בפרפורמנס, והרבה פעמים מערבבים, אתה יודע, כל האומנויות. זה גם מוזיקלי, הרבה פעמים זה גם כל מיני שירה עברית, אה... גם שירה מתורגמת, כאילו, כל, כל מנחה והסגנון שלו, תכל'ס. כמה מנחים אתם? זה כאילו אתה ואסף. קודם כל פויגווסה ואני עזבנו. אה, הקמתם את זה ועכשיו זה אנשים אחרים היוצאים את זה? כן, כן. למעשה זה היה אפילו הנבואה שלנו בתחילת הדרך, שזה יהיה איזה חמש שנים, שנתעסק בזה איזה חמש שנים. בסוף להחזיק ארגון, אתה יודע, זה... יש צוות של מנחים, היה בין שמונה לעשרה מנחים, וזה ברחבי הארץ. וזהו, בסוף זה היה משהו, זה היה הרפתקה, אני קצת, אני עדיין מתאושש, כאילו זה היה חתיכת דבר. ארגון שהשקעתי את כל-כולי בתוכו. חיכיתי כזה הרבה שנים עם, עם לעשות את האלבום, שזה משהו שבחודשים האחרונים, אחרי שנפרדתי מהספורקנור, בעצם בזה התעסקתי. זהו, מצחיק, כאילו, חלק מההקמה היה בעצם בבית הזה, אז גם יש לי פה, אני חווה פה עכשיו, אני חושב שאפשר לשמוע עליי, שאני קצת, כאילו, אני מתוח, אני קצת מוצף מזה שגם באמת, ספורקן נוער, אני עדיין בפרידה. ויש שם ילדים שאני, הם כבר לא ילדים עכשיו, כן, אנחנו מכירים, אבל זה עזרו לי להקממ, הקמנו ביחד את הדבר הזה, שאנחנו עושים גם שלושה סמינרים בשנה, נפגשים ליומיים של כתיבה עם מלא הופעות. סדנאות, ודברים שאין למבוגרים. כאילו, כל מבוגר ששומע על זה אומר כזה, לא הבנתי למה אתה לא עושה את זה לנו. כאילו, אני רוצה את הלוז שהם קיבלו. כאילו, את מה שיש שם, כל האומנים שיש שם, כל מי ששם, אתה היית משלם ומגיע לזה. ויש את זה רק לבני נוער. זה מגניב. אולי, אולי אני החליטה לעשות את זה למבוגרים. אולי מתוך זה, אנחנו תמיד אומרים את זה כשמגיעים ל... אולי מתוך זה, ניפגש אתה ואני, נעשה את זה מנהל, נעשה את בוכטות. זה ההבדל, אה? מבוגרים זה בשביל הבוכטות. בוכט וגזל. זה עוד התמימות. אני רציתי קהילה, רציתי זה, אבל כשזה מבוגרים זה כזה... כמה כסף עושים בשורה תחתונה. זהו, אמרת, מרחב בלי ציניות, זה יהיה... זה לא כזה רווחי, הרבה פעמים. דווקא, תלוי למי ומתי. כן. אולי לנו, ככה, איך שעשינו, אבל השקענו המון מהזמן, השקעתי מלא מהזמן שלי, כאילו מהלב שלי בכלל, בדבר הזה. זו לא עבודה שהרבה פעמים אומנים בשביל, כאילו יש את האומנות שלהם שלוקח זמן עד שהיא מפיק ממנה כסף, עד שמישהו מבקש אותך ומוכן לשלם על זה ולצאת מהבית. אז כאילו, הרבה פעמים עושים דברים שהם uh, ליד, uh, והרבה פעמים הדברים שהם, uh, או הרבה פעמים עושים דברים כאילו כדי להתפרנס בעצם, um, שהם הרבה פעמים לא, לא תופסים אנרגיה, לא תופסים משאבים נפשיים. Mm -hmm. נגיד למלצר, בחירה של הרבה mm -hmm. או מוזיקאים, לפעמים להשלים, באמת, גם אפילו קצת מבוגרים, כאילו, ממה שתחשוב. או um, עבודות אחרות שאין בהן קשר כאילו לאומנות. כן. Um, כדי לשים את המוח בנוטרול כזה. כן, כן, כדי שתוכל לחזור הביתה ו... המוח, התאי מוח האלה, כאילו <laughs> שפועלים ליצירה, הם יפעלו על האומנות שלך. ואז לאט לאט אתה עובד פחות במשהו שהוא לא זה, ועובד בזה, ו... ונהנהנה. ש... אז במקרה הזה יצא לי לא זה ולא זה, יצא לי כאילו משהו שקשור לאומנות שלי, כי אני גם במסגרת הדבר הזה הופעתי וכתבתי ו... כאילו, כאילו משלמים לי גם על הופעות לצורך העניין של ספוקן. אמ�, לבני נוער. דווקא נגיד בתיכונים, בתי ספר, יש לי מופע בסל תרבות. כאילו שזה משהו מסודר, אתה יודע, של המדינה, שהייתי צריך לעבור, ולכן גם באו לראות את המופע, לאשר וזה. אמ�, אז, אמ�, אז זה משהו שגם תפס מלא משאבים נפשיים. אמ�, זהו, אז עכשיו אני בא אליך, זה שאני רגע לפני <laughs> השלב האחרון, כאילו, שאני עובר מפה, אז אני, <laughs> אני עזבתי הכל, את כל החיים, <laughs> אתה יודע. זה, זאת שירת הברבור שלך למעשה, זה <laughs> ה... מה? של תל אביב, זה כאילו ה... זה האקורד סיום. כן. על התקופה. <laughs> <laughs> כן, כן, אתמול הייתי בהופעה של אתר מיינר. זה זר, זה היה זה, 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 זה גם, או שלשום, זה היה לא משנה. <laughs> <laughs> אני <laughs> לא מכיר. מתי זה ישודר, למה אכפת? מה? אתר מיינר, אתה לא מכיר את אתר מיינר? את? אתר מיינר. אתר מיינר. אתה גור בפלורנטין, איך אתה... אני לא מכיר. יש לו שיר חי בסבלט בצלנוב, לא יודע למה. אני בסטלה, צהריים של סטלה, אתה לא אוקיי? זה היה מילים, זה היה מילים. אתר בסבלט בצלנוב. בצלנוב. צלנוב, אני לא יודע למה. מצוין. כן, כן, לא יודע למה. אני בסטלה, צהריים של סטלה. אתר מיינר. לא. איפה, איפה הייתה ההופעה? בתדר, כמובן, מעוז תל אביב, זה כאילו הכי קלאסי, שזה יהיה בתדר. איפה עוד זה יכול להיות? איפה זה עוד זה יכול להיות? לא, זה יכול להיות בתדר, נכון? זה אותו דבר, נכון? אני צריך פיפי שוב. אתה הלך לעשות פיפי. אני אוהב את צרכים, אתה יודע. יש לך צרכים, ושכל אחד ידאג לצרכים שלו. תדע לך שזה חשוב, מה שאתה אומר, זה לא מובן מאליו, מסתבר בעולם. כל אחד ידאג לצרכים שלו. אני הייתי, אני הופעתי לפני כמה זמן בבית ספר. ואז עשיתי סדנה אחר כך, ואז ילד בא אליי, והוא שואל אותי אם הוא בי"ב, דרך אגב. זה י"ב, אחי, י"ב. עוד שנייה חייל. הוא שואל אותי אם הוא הוכח את לשירותים. אני הסתכלתי עליו, ואני אמרתי לו, אתה רציני? שואל אותי את זה? למה אתה שואל אותי את זה? ואז מה אני שומע, אחי? אני לא יודע אם ידעת את זה. אתה יודע שבבתי ספר בישראל מבקשים רשות לצאת לשירותים? אתה זוכר את זה, מי שהיית תלמיד כאילו? כן? כשהייתי קטן, כן, אבל כאילו, תיכון אתה כבר, יש לך את ה... תגידי, זה לא נראה לך דפוק לחלוטין. אמר, אמרתי לכיתה, אמרתי תגיד, אמרתי לילד הזה, תגיד, אתה, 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 אתה מעז? תגיד, אתה, אתה נותן למישהו אחר, מישהו אחר בעולם, להחליט לך על זה, ואני עושה להם את הסימן, אני מוריד, מוציא את התחת. אתה מורה בכיתה, אבל אני לא יכול הכי לסתום על דבר כזה. אני שנואה ככה, לא רואים פה איך אני, אני מדגיע. סובבתי את התחת, כאילו, ואני אומר, אתה נותן שיחליטו לך על זה, פה? שמישהו, אתה נותן למישהו שליטה לדבר הזה, כאילו? זה פשע, אני אמרתי להם, תקשיבו, זה פשע נגד האנושות בעיניי. זה שילדים צריכים לבקש רשות אם ללכת לשירותים או לא. זה בעיניי צריך להיות פשע, זה יום אחד יהיה פשע. אני מאמין שעוד כמה, באמת, עוד כמה עשרה שנים, כמו שיהיה אסור לאכול בשר, עוד איזה 60 שנה נגיד, 70 שנה, נכון? יהיה אסור, כי זה יהיה פשע לאכול בשר. אז הרבה לפני, הבשר זה, זה, זה כאילו יהיה פשע. זה כאילו, אסור לתת לילדים, זה, זה... תחשוב מה זה אומר על הדימוי, גו, כאילו, על מה מותר עכשיו, כאילו, על הגוף, על השייכות שלהם לגוף שלהם. אז אני הולך להשתינה, אחי, אתה לא תגיד לי, בסבבה? <אז אז> שב, אל תקום. One eternity later. זה ה... אתה אמרת שבספוקן נוער, כן. אז אתה... זה בסדר, מה אתה רוצה לגלגל? כן, תכף. אתה תרגיש חופשי. אה, בסבבה. לא חשדתי, אני... זה חלק מה... עוד מעט כותבים, לא? זה... זה חלק מהכתיבה? כן, אתה יודע, שאלת... שאלת אותי לפני איזה עזרים וזה, אז הבאתי שוקולד, וקצת וויד, שיהיה לנו. נחמד. <laughs> אמ... אמרת שבספוקן נוער אז אתם נותנים מרחב ש... בלי ציניות ו... זה מה שקלטתי מהדבר <laughs> הזה. אז איך... יאללה אחי, בוא נכתוב קיצור. איך כותבים? <laughs> איך... ת... תעזור לי, איך כותבים ספוקן? אתה רוצה לכתוב ספוקן? כת... האמת שכתבתי איזה שני קטעים של ספוקן. Right. סתם עניין אותי בספוקן נוער אז איך אתם... האם כדי ללמד אותי אתה תשתמש באותם מהלכי שיעור שעשית בספורקן נוער, או שזה כיוון אחר לגמרי? Um, אני חושב שגם מה שעשינו שם, וזה לדעתי מאוד, מאוד מייצג את האומנות עצמה, במובן הזה, um, זה שכל מנחה עשה את ה-thinx שלו פשוט. היא באמת שלכתיבה אין... אין שום, אני באמת חושב שאין שום קו יסוד. <laughs> <laughs> כאילו... אין שום, לא, אין שום דבר. אין קו יסוד בסיסי. שכל ילד או כל כותב צריך כדי לכתוב. <אח> כדי להוציא איזשהו תוצר. בסדר? אני אפילו לא... אני הרחבתי, כשאמרתי לך שבאתי בלי הגדרות, אני חושב שזה הקטע שלי. לא משנה שהקמתי את זה, אני לא אכפה בתור מקים, נגיד, כי אני לא, כאילו, אתה מבין? אני, הד... העמדה שלי היא שאני רוצה שאנשים יהיו בעמדה שלהם, במקום שלהם, במקום החזק שלהם. ושככה הם ינחו גם את, ה... את הילדים, למצוא מה... מה מעניין אותם בתוכם, מה חזק, במה שהם מביאים לעולם. כאילו, כי יש... יש ילדים שיותר, באים לזה יותר מהכתיבה, יש יותר ממשחק, יש יותר ממוזיקה, גם, מהמוזיקליות. וכל אחד בא כזה ממקום אחר. ואני מאמין שספוקן... טוב, הרבה ספורקלים טובים ששמעתי, הם שמכילים כאילו את, ה... את האזורים שבהם אותו אדם שכתב את השיר, זה האזורים שהוא, שהוא... שהוא ברייט בהם. <אז> זה היה מובן באיזושהי צורה, אתה חושב, למישהו? לך זה היה מובן? <laughs> זה היה מובן מאוד, <laughs> זה מעניין אותי אם, כאילו, די ענית על זה עכשיו, אבל איך אתה יודע ש... שמשהו שכתבת הוא טוב? זאת אומרת, אני אתן לך דוגמה מסטנדאפ, אם הקהל לא צוחק, זה לא משנה כמה אתה חושב שזה מצחיק, זה לא עבר טוב. וממה שהבנתי, ממה שאמרת עכשיו, זה שברגע שבן אדם כותב מתוך המקום הברייט שלו, כאילו מהמקום הכי זוהר שלו, אז, אז זה הספורקן הכי טוב, כאילו, שהוא יכול לעשות, או... כן, אני לא חושב שזה עניין ש... תראה מה זה טוב, אם יש בזה... אם אתה הבאת משהו שחשוב שייאמר, בדרך כלל אם לך משהו, יש משהו שחשוב שייאמר, אז זה גם חשוב לאחרים שייאמר. זה בדרך כלל אין, אין כאילו, כמעט ואין, לא יודע, אדם אחד שחש... שיש משהו שחשוב רק לו. לא. תמיד יש, זה היה עכשיו עם זה שיש אינטרנט ב... לא יודע, בשניים, שלושה עשורים האחרונים בעולם שלנו, אז נורא קל גם להתחבר גלובלית לכל מי שאוהב משהו. כאילו, אפשר להיות נורא ספציפיים עם התחביבים שלנו, באיזשהו mm -hmm. מובן. או למצוא אנשים שגם הם אוהבים משהו שאנחנו אוהבים. אז גם בספוקן זה תמיד זה תלוי בסגנון דיבור שלך. כאילו, אני מאמין שכמו בכל אומנות, אז מרכיב האותנטיות הוא מרכיב חשוב כאן. אבל אני לא יודע, כי היה... היה דברים ששמעתי בפואטריסט להם, שאמרתי, איך, זה נורא, זה דבר נורא. והדבר הנורא הזה נהיה פתאום נורא ויראלי. פתאום אני רואה את זה, 900 מיליון על צפיות, לא, 900 אלף צפיות, על איזה... משהו שמבחינתי הוא זוועה, לא יכול להקשיב לו, אני סוגר אותו. אבל, ודברים אחרים שאני חושב שהם נורא איכותיים, בני ספוקן כאלה, שמי שבסצנה כזה מלא זמן, זה היה שם שהוא נורא מכיר וזה, זה לא נהיה ויראלי. כאילו, סתם, זה לא, ויראליות זה מבחן אחד, כן? שלא יודע, שזה נגע באנשים דרך, האינטר... דרך האינטרנט. רוב האנשים ש... אתה יודע, שלא אהבתי את מה שהם עשו, זה. זה היה... זה היה נורא מוצלח בסוף. Mm -hmm. ניסיתי לפצח, גם היה נורא מוצלח, ודווקא במה שהם... כאילו, מה כל כך... כאילו, הם, הם דיברו הכי... שהפרפורמנס לא היה טוב, אתה מבין? זה לא היה... לא יודע, פדרו גראס, אתה, אתה מכיר את זה? לא? אני יכול להגיד? כן, אתה יכול להגיד את זה. יצטור. זה ניים אני מבין. כאילו עם פרפורמנס פינס כזה וטקסט כל כך... הכל נורא נשגב, ובסוף לא, לא, לא הלכו לצפות בזה. כאילו, זה הרגיז אותי, אני זוכר. אבל דווקא משהו שהוא פעם ראשונה בסלאם הזה, פעם ראשונה בדבר הזה, כאילו נהיה מטורף. אה, כאילו, כל האנשים מכירים את זה. אז כפי שאתה שומע, זה אולי גם חדשות טובות לכל העם. בעצם זה אומר, עלינו כולם, כל מי שרוצה להביא איזשהו מסר ממש שחשוב שייאמר, אז בואו, הנה כלי. זה כלי שפשוט מדברים בו. יש מעט מאוד אלמנטים שאתה צריך, כאילו, שאתה חייב כאילו לעשות בשביל שהאומנות הזאת תהיה קיימת. כי זה דיבור על אנשים. זהו, הייתה... שוב עניתי על עוד כמה שאלות. שעדיין לא שאלתי וזה מצוין. אתה... אתה... אתה לאן זה הביא אותך עכשיו? איפה אנחנו? אתה מאוד נוח. לאן זה הביא אותי? מה שרציתי להגיד מקודם בקשר להבדלים בין הסטנדאפ לספוקן, למרות שאני מניח שאתה פחות אוהב את ההפרדה, אני גם עכשיו הולך לעשות מונולוג קצת ארוך יותר, כי אני רואה שאתה מגלגל, אז אני לא רוצה להפריע לך באמצע, כי אני מניח מאוד מכיל ומתחשב באורחים שלו. ואם אתה צריך, יש לך צרכים, מה שהם לא יהיו, אז uh, אתה מוזמן לעשות אותם. תודה, אנחנו תודה רבה. אנחנו כאן uh, <laughs> בשבילך ולטובתך, ואם אתה תמצא את השולחן עץ שבנית בדירה הזאת לפני כ-100 <laughs> שנים, <laughs> אתה מוזמן לקחת אותו, <laughs> עליי, <laughs> באמת <laughs> בסדר. <laughs> אז אוקיי, uh, אז, okay, אז בא... באומנות שלי, זה... לא, רגע, המונית שלי היא המונית שלך, אתה מבין? זה, זה החשיבה גם בסטנדאפ, זה המון אה, הפרדה. גברים זה ככה, נשים זה ככה. זה כי, אה, כי, כי צחוק נמצא המון פעמים בניגודיות שבדברים. אני אוהב אבל גם להצחיק מתוך האותנטיות של הדברים. Mm -hmm. אה, מתוך איזושהי אמת. אה, אצלנו, אתה לא יכול להשאיר מתח באוויר מבלי שהוא יתפרק אה, בצורה של צחוק. זאת אומרת, גם אם אתה נכנס למשהו, ברגע שעשית את ה... אה, סיפרת מה אמרת לילד שהיה צריך לבקש ממך ללכת להשתין, והיה לך את כל הדבר הזה, תגיד, אתה, אתה נורמלי? זה לא יהיה חוקי עוד עשר שנים, זה לא יהיה חוקי, אסור. בזמן שאתה עושה את כל זה, אז זה בונה איזשהו מתח. היה כאן הצטברות של אותנטיות ודברים שהם נכונים, וצדק, והמון דברים שהם מאוד חיובים, והדבר היחיד שיכלתי לחשוב זה להגיד בסוף, שאתה תגיד, ואז אמרתי לו, סתום את הפה שלך ושב, אתה לא יוצא לשום מקום. כי... ואז זה כבר כן, זהו, הפאנט זה פשוט לשבור את המתח, כי כאילו, ברגע שאנחנו אומרים גם דברים שהם נכונים, ומישהו צריך להגיד את זה, וכל זה, אנחנו צריכים לשבור את המתח כדי שיהיה צחוק. הא האומנות שלנו זה לשבור את המתח לא בקטע, יש מתח באוויר, פשוט אנחנו בונים איזשהו מומנטום, אפשר להגיד גם רגשי, ואז לשבור את זה. Mm -hmm. כי צריכים, זה צריך להתפוגג איכשהו. Mm -hmm. והמון פעמים אני יכול לראות או לדמיין קטע ספורקן, שמישהו סיים אותו באיזה בילדאפ, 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 ואז זהו, תודה רבה. והוא יורד מהבמה. ואז כזה, מה, מה אני אמור לעשות עם הדבר הזה עכשיו? Mm -hmm. מה, איך זה נשאר אצלי? אתה מבין? זה כאילו אתה בונה אצל אנשים איזשהו, איזשהו אה, מומנטום רגשי, ואז אתה עוזב אותם עם זה, ואז זה כאילו mm -hmm. מה? זה כאילו... blue balls אמוציונלי. כזה. Mm -hmm. Mm -hmm. לא יודע, אני חושב שהפאנץ' קודם כל, יש... יש פאנצ'יות, אולי, אולי יש פחות פאנצ'יות אה, בספוקן, או החיפוש אחר אה, אחר פאנצ'יות, בוודאות. זאת אומרת, זה, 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 אין מטרה להצחיק. לא משנה שלפעמים התחושה בפואטרי סלאם זה ש... בערבי פואטרי סלאם זה שדווקא כן הקהל רוצה לצחוק, כאילו. כי יש רגילים לזה מהסטנדאפ, מכל מיני דברים, רגילים אוהבים, שהם גם לפעמים מגיבים ככה, בצחוק. אני אומר לכם, יש לי שירים שיש רגילים שאני מגיע לעצב ש... אנשים לפעמים צוחקים, כי הם לא מצליחים להכיל את האינטימיות, כאילו זו תגובה כמו שאני נבוך וצוחק, אז זו אותה תגובה שלהם יש, כקהל, ביחד. ואז אני אומר, וואי, גרמתי להם להיות, אני הבכתי אותם קצת. ואני גם אפילו השארתי אותם, לפעמים המבוכה אני יכול להגיד שבין השירים, כאילו, אני כשאני מרים, יש לי מופע, או כן מוזיקלי. אז אני יודע כשיש מתח, כשהרגע יצרתי מתח שאתה מדבר עליו, ואני הרבה פעמים נותן אחריו כאילו אה, משהו שאולי הוא פאנצ'י יותר. אה, ולמעשה הרבה מההופעות, או כל ההופעות שלי בתיכון אגב, הן מסתיימות בסוג של אה, סטנדאפ. אני לא קראתי לזה סטנדאפ, ואני מסרב לקרוא לזה סטנדאפ, אבל זה, זה פאנצ'ים. אני זורק פאנצ'ים ומספר על החיים שלי בבית ספר על איך אני הייתי כילד. אחרי זה, אחרי זה, זה היה הקדמה של איזה דקה וחצי בהתחלה, וזה פתאום התחלתי לאלתר, התחלתי להצחיק אותם. כאילו, ופתאום היה לי עוד uh, פתח סוגריים, פתח סוגריים, פתח סוגריים. ואז לא, לא כתב, לא יושבתי לכתוב את זה, לא פשוט, זה פשוט גדל עם הזמן, זה הפך לעשר דקות, רבע שעה של כמעט של סטנדאפ, בימים מסוימים. שאני עושה סטנדאפ בבית ספר, שובר להם את המיקרופונים גם, עושה, כאילו, הסוף של זה, זה שיר שאני נקרא לא שולט על זה. זה איך אני הייתי בגלל הדלת, שאני עושה ככה עם טיפוף על הגוף. Mm -hmm. וזה סוג של שיר, אבל גם זה מפגר, זה בלי מוזיקה, זה... לא, אני לא שולט על זה, לא, אני לא שולט על זה. שיעור חשבון, שיעור חשבון. חמש כפול חמש, שש, עשרים, חמש. כאילו, אוי, הפעלתי את אקססה. אתה מבין את ההפרעה? אתה מבין את ההפרעה? ראיתי את הסרטון. אז ראיתי את זה. זה קטע טוב, כן. אולי זה המקום שאני אומר על זה שאני נמנע מההגדרות, אלא פשוט משתמש במילים ומוזיקה. כאילו, ואנשים גם צוחקים. אבל גם מובכים, גם מתרגשים, גם, גם כואבים. <laughs> יש לי שיר, יש לי שיר על אונס, שהוא הדבר הכי לא מצחיק, שתמיד כשאני עושה אותו, יש שקט מוחלט. מה שבשבילך הוא אולי יכול להיות uh, כישלון, אגב, כסטנדאפיסט, שקט מוחלט הוא יכול להיות כישלון, אלא אם כן זה מתח כזה, אתה בונה בכוונה, ואז אתה כזה, אתה רוצה את השקט הזה, שקט לפני הסערה, אבל אני התכוונתי שקט שהוא ללא, הוא, הוא נטו מילים שהם לא, זה לא מצחיק בכלל. עכשיו, לפני שנייה הצחקתי אותם. היה לי את היכולת כאילו לגרום להם ממש לצחוק, אבל גם החלטתי באותו מופע ובאותה נימה להביא להם את הדבר הכי... שהוא הכי חשוב, כאילו... היה סיר על אונס, שהוא ההשראה הוא מאמא שלי, קוראים לו את לא אשמה. כאילו, אתה יכול לדמיין רגע מה... אולי אתה מכיר, אבל מי שמאזינים שמעז... יכולים... אני מכיר, אני... <אם>... ראיתי את הדברים שלך לפני שהזמנתי. נכון, נכון. אז נגיד השיר הזה הוא בכלל, לדעתי הוא טריגר כל מיני אנשים שנאנסו, ואתה יודע, כאילו באמת, הוא קצת טריגר אפילו, מרוב שהוא היה נורא כואב, גם הגשתי אותו, מאוד כואב, אני היום, אני מאוד מתבייש בסרטון שהעליתי. הגיע כזה לצינור, כל מיני מלא אנשים הגיעו, קיבלתי מלא תגובות מנשים וזה, ותודה, ובתור גבר שאתה אומר, לא יודע. אבל אני היום מתבייש בביצוע, לא בטקסט, חלילה. Mm. זהו, הסיבה, הסיבה שאני מתבייש זה כי אני חושב ש... נגיד, זה היה תיאטרלי איך שהבאתי אותו בסרטון. כאילו, זה היה, הרגשתי נורא את השיר כי כתבתי אותו לפני שנייה, והבאתי את זה כזה עם פרצוף כועס, אתה יודע, ובטקסט כועס אתה גם... אתה צריך לאזן עם דווקא, אתה יודע, נגיד הדג נחס לקחו את זה לרמה הבאה, הם לוקחים טקסט מבאס, מדכא. דופקים לו גרוב של החיים. אתה לא שם לב שאתה בשיר כאילו, אתה לא שם לב שאתה בשיר בכלל דיכאוני גם אפילו לפעמים, לפעמים הוא מביא שם כאילו, תפיסת עולם של באמת, בבאסה, יותר מבאסה, באסה זה אנדרסטייטנט, כי זה דברים קשים, יכולים לבוא בטקסטים, אבל פתאום, עם גרובים כאלה. אז זהו, זהו וזה, וככה... זהו. <laughs> <laughs> זהו אחי. זה הכל? <laughs> זהו, וככה כותבים. <laughs> זה הכתיבה. למדתי המון, תודה <laughs> רבה <laughs> לך. זה, מה ש... זה היה מרגש, וגם... מחפש <laughs> במוח את השאלה וגם, ששאלת, הולך אחורה. וגם מחפיץ. לא, אני, אני חשבתי על שאלה תוך כדי שדיברת, אבל כמו שאמרת, אתה פותח המון סוגריים, ועכשיו נזכרתי שמה שרציתי להגיד זה שאמרת, אם אתה בסטנדאפ והקהל בשקט, אז זה, זה מוות. זה רק... כן, בסטנדאפ אם אתה, כי, כי... כל הקהל בסטנדאפ מחכה לזה שתצחיק. כן, הם, זה נורא, הציפייה הזו היא נוראית. זהו, זה אותה... <laughs> הם מחכים לזה, הם באו בשביל זה, ובדיוק בגלל זה התחלתי לעשות, אז עשיתי, מה זה התחלתי? לא באמת התחלתי, אבל עשיתי spoken פעמיים שלוש, mm -hmm. כי אמרתי, אני מת לראות איך זה מרגיש לעלות לבמה בלי הציפייה שאני אצחיק. ופשוט לראות איך זה... אה... לדבר לתוך מיקרופון מבלי לנסות להצחיק. והצחקת בסוף. לא? עשיתי קטע ספוקן מאוד... השתדלתי להיות אישי, השתדלתי להיות אמיתי, וזה מאוד מוזר. מה? מה היה לך מוזר? זה מוזר, תחשוב. אני כאילו משתדל שזה תמיד יהיה מצחיק, וזה תמיד ציני, וזה אף פעם לא משהו... כאילו, אם זה משהו בלי פאנץ', זה פשוט... כאילו, נניח ויש בדיחה על זה שנגיד, יש לי זין קטן ואני גומר מהר. אם יש פאנץ', אם זה מצחיק, סבבה. אם זה לא יצחיק, בגדול מה שעשיתי זה להגיד, לספר לקהל של אנשים שיש לי זין קטן ואני גומר מהר. <laughs> <laughs> ואז אתה <laughs> כזה, אוי, שיט, נו, מה עשיתי? אני האמת, uh... אני... לא בשידור. אה, לא. זה... לא אתה בכלל. בכל. לא בכלל, אבל אני מודה לך מאוד, ואני מרגיש קצת אפס עכשיו. נגמלת? הצלחת לא... להיגמל? כן. זו המחלה הכי קשה. ההתמכרות? כן, כן. כן? אז למה אתה מכרו? לוויד. לוויד המתוק? על המתוק הזה, לגמרי. והוא עוזר לך לכתוב? הוא עוזר לי להרגיע את כל, המ... את כל הקולות שנחו... חלקם שם אמנם גם בשביל היצירה, אבל, אבל שאם הייתי... אני כבר מרגיש שאני לא מצליח לכ, כאילו להיות מספיק מרוכז <laughs> ומספיק כאן בשביל לכתוב. אותי זה... זה, זה משחרר לי את המחשבה על הדברים שמטרידים אותי, ואז אני פשוט יכול להישאב למשהו. זה שואב אותי לתוך פרנויות המון פעמים. אז אני יכול להיות רגוע, ואז פתאום, אוי, שיט, לא חשבתי על כל זה. זה גם משהו להתרכז בו. בקול השיט? בפרנויה, כן, לא לחשוב על המוות, אתה יודע. זה הזמן שמגיעים, כאילו, פודקאסט, איך אומרים? זמן כתיבה? ישיבת כתיבה. ישיבת כתיבה. זה הזמן שבו מדברים על מוות. אי אפשר לדבר על כתיבה בלי לדבר על מוות. בואו נדבר על מוות. או שזה... כן, כן, השני. אני, תדע לך שאני חושב אני מרגיש מרומה, כאילו, בהקשר הזה. של המוות? כן. הבטיחו לך... אף אחד לא הבטיח לי, אבל גם מצד שני, אף אחד לא שאל אותי אם לבוא לכאן, ואז כאילו אני צריך לקבל את זה שאני הולך למות. אתה בחרת להיות כאן. איך? איך בחרתי? אתה בחר... זה שאתה לא זוכר זה לא משנה. מה זאת אומרת? זה חדש? זה אתה עכשיו? זה חדש? מה זה, זה חדש? קטבריג? אתה מספר לי, אתה חושב בור... שבראשית? לא, אתה בחרת להיות כאן. בעולם? כן. כדור הארץ? כן. איך אני בחרתי לעשות את זה? אתה לא זוכר, אני גם לא זוכר. אבל אתה פה. אז הזרע, הזרע זרע, זה שהייתי זרע, אני קיבלתי החלטה, זה מה שאתה אומר. כן, היית גם ביצית. קיבלת החלטה משותפת עם הזרע והביצית. אני... אמרת, אני... לא. תפגוש אותי, לא. אני לא, לא שומע ס... אותך. אני הייתי הזרע. תפגוש אותי באמצע. סליחה, לא, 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 זה העניין, היית גם ביצית. נכון, כמו שחורכים את, את זה, נכון. אתה שוכח, יעניתי לו גבר, אתה אז עכשיו עלינו בדיוק על הנקודה של הפטריארכיה, כאילו, mm -hmm. זה מהמחשבה הראשונית הזאת, שמה, כולנו היינו בהתחלה זרע. אני חשבתי שכאילו... לא גברים, זרע וביצית. גברים מרגישים זרע, ונשים יגידו, אני הייתי ביצית. אבל זה לא, היינו כולנו ש, שני הדברים האלה. נכון. <laughs> היינו כולנו שני... חצי-חצי. <laughs> אני עדיין מרגיש שהייתי זרע, אתה מבין? אתה אומר לי משהו הגיוני שאני מקבל, צריך את שניהם. אני עדיין מרגיש שהייתי זרע. אולי זה בגלל הסרט, אתה זוכר שהיה סרט כזה של זרעים מדברים, כאילו התינוק מדבר לכל אורך הגדילה, ההתפתחות שלו? סרט קומדיה כזה של שנות ה-90. ג'ון טראוולטה זה היה? יכול להיות שהיה שם את ג'ון טראוולטה. לוקו-סטוקינג כזה? כן, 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 זה זה. אז זה היה את המרוץ של הזרעים, ועד עכשיו יש לי את זה במוח. את המרוץ שלהם, שזה כזה הם כזה, עם כל מצחיק. זה ממש מוזר, כי כאילו, לא נראה לי שזה... למה הזרעים... לא יודע אם זה כזה מרוץ לזרעים. אני לא חושב שבשביל הזרעים זה כאילו, כי כשאתה כאילו גומר, אז יש לך את כל ה... אה, אני חייב לזיין, ואז כאילו זה מרוץ כדי לזיין. אבל הזרעים הם לא כאילו, אה, אני הולך להשיג את הביצית, כאילו, הם לא ייהנו מזה. יותר, אתה מבין למה אני מתכוון? כן. כי זו לא תחרות בין הזרעים עם זנת הביצית. פשוט. אני מרגיש שהאסוציאטיבית, אסוציאטיבית בגלל שאני באתי פה באיזה ספורט, תקן ספורקן וזה אז, או כתיבה, אז כאילו אני הבאתי את המוות, כאילו לדבר על מוות, אבל בגלל שאתה באת מעולם הסטנדאפ, אז פשוט דיברנו על גמירה. אתה מבין? יש פה... זה יפה. יש מצב טוב שכן. <anto> זה יפה, זה יפה שהשיחה <gwickım> <g Liberty Overwatch> על סקס היא הרבה, היא באה מסטנדאפ. הרבה, יש הרבה התקדמויות בשיחה הכללית, אני חושב, כי לא מדברים על זה בגדול בשום מקום. כאילו לא באמת, כאילו לא באמת מדברים על מיניות באופן עמוק. אני לא חושב שבסטנדאפ מדברים על מיניות בצורה בריאה. הופה. לצורך העניין. אוקיי. זה ממש, ממש לא, לא. או שידברו איתך על... סקס אלים, כי, זה, כי יחפשו משהו מצחיק, אז הצחוק, ההומור נמצא המון פעמים בקצוות. אז סקס אלים, או סקס לא טוב בכלל, או, או דברים על סקס, כאילו, ד, כאילו זה, זה ברמת הדחקות אבל לא יהיה לך... אה, יש קטע עכשיו חדש שאני, כאילו, אפילו לא כתבתי, אבל חשב... זה מסוג הדברים האלה שכזה לפני השינה אני חושב עליהם וכזה, אה, בסדר, זה כזה צף איפשהו. בראש שלי על על זה שעכשיו כל הזמן מדברים על זה שגברים הם כאילו סבבה מטרידים וזה, ו... ואנחנו לא יודעים איך להתחיל עם בחורות, כי זה תמיד יוצא הטרדה. למה בחורות לא מתחילות איתנו? כאילו, אתם כל הזמן, אני עושה הכללה גסה, כן? אבל אתם כל הזמן אומרות, אתם עושים את זה לא טוב. סבבה, תעשו את זה אתם. אנחנו מעכשיו... ברית בין כל הגברים, לא ניגשים יותר לבחורות, לא מדברים <laughs> איתם, לא מסתכלים עליהם ברחוב, <laughs> ו ולראות מה, מה יקרה, כאילו מה, מה אתם מציעות, כי, כי להגיד נו נו נו, אתם לא בסדר, אז תגידו איך, איך כן, ואני חשבתי, עכשיו אני בזוגיות, וחשבתי שבתור גבר שהצליח לעבור את השלב של לא הטרדתי אותה מינית ואנחנו ביחד. <laughs> um, <laughs> לתת טיפים לגברים, כי רק אומרים, אתם, אל תטרידו, אל תטרידו, כזה סבבה, לא הטרדתי, עכשיו אני עם מישהי, מה אני אמור לעשות? אז כאן אני נכנס לתמונה, יש לי טיפים, uh, להוריד את הקרש אחרי שאתה משתין, <laughs> זה, זה בנקר. אוקיי. Okay. Uh, פרחים ביום שישי. זה גם טוב. <laughs> באמת? פרחים? פרחים ביום שישי. אוקיי, okay, אוקיי. Okay. זה להשיג אותה בניינטיז, אני מבין, אתה חוזר עם מכונת זמן לניינטיז, ושם אתה... מה, להוריד את הקרש? פיק אפ יו... מה, פרחים בשישי זה ניינטיז? זה ניינטיז לחלוטין. זה מת בניינטיז למעשה. זה. זה השארית האחרונה שאני זוכר שזה היה רלוונטי, זה היה באיזשהו קליפ בניינטיז, כן. לתת פרחים בשישי, כן. אבל זה אמיתי, אני לא... לא, יש לי חברה שכאילו היא אלרגית לגמרי, אני מביא לפרחים. באמת? כן. אני חושב ששוקולד זה הדבר שהוא הקלישאה, אבל שהוא תמיד עובד באמת. שוקולד? אחי, זאת חברה שלי, אני מנסה שהיא תישאר טייט. אההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה ואז שוקולד, אז אמרתי, בסדר, אני אצטרף לכיוון הזה של... אחי, אני מנסה שהיא תישאר בשמורה. ולהביא לה שוקולד. אבל טיפים לגברים אחרי שכאילו, אין טיפים לזוגיות טובה. גם סטנדאפ זה תמיד האישה חופרת, הקשר לא טוב, אף אחד לא... כי כאילו, אנשים חושבים שזה לא מצחיק שאתה עולה לבמה ותגיד כמה שהקשר שלך טוב. זה תמיד... איזשהו, יש, יש תמיד את הקוטביות גברי ונשי, וצריך להיות שם איזשהו... כן. מטר. לי, אני חושב, טיפ ראשון שלי על הזוגיות, זה לא לספר גם בפודקאסט שלך, על... לא לדבר על המשקל שלה. היא לא מדברת עברית. מדהים! חוק שני זה שהיא לא תדבר עברית. או, עכשיו אני עשיתי את זה, עכשיו חברת שלי תשמע את זה, איך הסתבכתי! או שלדבר עליה בפודקאסט בלי הרבה מאזינים. יפה. אוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו אני אוהב קרם, אני מבין את מה שאני אוהב, נראה לי, אתה יודע. אתה קונה לך שוקולד בעצם כדי שלך יהיה שוקולד. כן, כן. זה התירוץ, האמת. הבנתי מה אתה עושה שם. אני חושב הבנתי שזאת האמת. יפה. קניתי לך שוקולד, אבל מישהו אכל חצי מהחבילה כבר, אז בואי נתחלק בחצי שנשאר. מה עם המתנה שלך, אולי נפתח. אולי תקצחי את המתנה. יפה. רגע, אתם עוברים ביחד ל... לא. אתם גרים עכשיו ביחד? עוד לא. עוד לא. בקרוב. אינשאללה, טפו טפו. ברוך השם. וואי, אף פעם לא אמרתי את זה, לא חשבתי שאני אגיד את זה באמת על בחורה. שמה? שבקרוב. אני ידעתי שאני אגיד את זה בסוף. שתגור? אני רוצה לגור איתה, כן. זה חדש. או, את זה צריך לכתוב. מה? רוצה לגור איתך. זהו, זה... זה ספורקן, אחי, אפשר פשוט רוצה לגור איתך. איתך אני רוצה לגור. אני, את, בית, שני ילדים, כלב כלבה. <laughs> ואנחנו בעיקר גרים ביחד, <laughs> הילדים <laughs> יחדו <laughs> את החיים <laughs> שלהם, אבל אנחנו, <laughs> אנחנו בעיקר נגור. <laughs> ואז הכלב והכלבה הם יעשו את מה שיעשו. ויהיה לנו עוד גור. תראה, יכול להיות שכן יש אלמנטים לספורקן וורד, תודה, תודה רבה. גם הגור יכול להיות שכן יש אלמנטים וורד, בסדר? אולי בכל זאת יש. לוקח חזרה קצת חלק ממה שאמרתי. שמעתי מה אמרת עכשיו, ואני... זה היה מדהים, אולי באמת אתה צודק. לא, יש יצירת מתח, ואפשר לאבד עניין מאוד מהר. אמרתי, אני מאבד עניין מרוב הספורקנים שאני שומע. אבל גם אני לא צופה בכל התוכניות הטלוויזיה שכולם צופים, אני לא, כאילו, בגלל זה אמרתי שזה אותו דבר בעיניי עם... כאילו שצריך ספציפיות, זה אותו דבר, זה צריך להיות כמו מוזיקה. במוזיקה, המציאו אלף מיליון ז'אנרים, אתה יודע, ואתה כבר לא יודע להגדיר את עצמך מה הז'אנר שעשית. אבל לפחות יש איזו התייחסות אחרת, רצינית יותר, לכל הדבר הזה שנקרא מוזיקה. זה עד כמה רחב אני רואה את... לספ... ספוקן, אתה יכול לספר סיפור, אתה יכול להיות ראפר שמביא את זה בכל מיני מקצבים. יכול להיות גם מישהו שעושה פואטריסט להם, עושה את זה עם חרוזים, ומספר על ה... זה, אתה יודע, זה רק בזכות זה שהאומנות הזאת היא גם נגישה, אז נראה לי... היא קצת נגישה כמו שהכלי שנקרא גיטרה הפך להיות נורא נגיש. כן. יש מעט מאוד אנשים מנגנים על צ'מבר, אבל כולם יודעים קצת אקורדים על גיטרה. אז במובן הזה כולם יודעים קצת לעשות ספוקן וורד, כולם יודעים לדבר... ולעניין אנשים אחרים, הם עושים את זה עם חברים שלהם. כאילו, הספוקן הכי טוב זה הספוקן שאתה מספר סיפור לחברים שלך. זה מה ש... זה, נגיד, משפט שהייתי אומר, הנה אני חוזר על השאלה הראשונית הראשונית, זה משפט שהייתי אומר לך, שאתה כותב, וגם לילדים. כי אני לא אגיד דברים אחרים בכללי. כאילו, לא למבוגר ולא לילד. אה, בעיניי זה אותו אז אני אגיד לך את אותו הדבר. כאילו, קח משהו שהיית מספר לחברים שלך. אה, זה טיפ טוב גם לסטנדאפ, אבל המון אנשים לא עושים את זה. הם חושבים על להנגיש את זה לקהל. לא ישיבת סלון עכשיו קבל קטע מצחיק. זה כאילו, לא, צריכים לבנות. ואז יוצא להם פורמטי. נכון. כמו שיוצא לפורמט פורמט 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 אין פה, כולנו באנו לשמוע את ההופעה שלך Llav, תצחיק אותי. מי אתם? מה השם? שם מה זין בתחת, מה השם? לא אכפת השם שלי, תצחיק אותי, זאת. זה דברים שהיו, לא, בין גבר לאיש, כאילו, אשתי, נגיד, יש נוס, יש תמות גם שחוזרות בעקבות ההגשות הדומות האלה. כאילו, אנשים ש... לב שאנשים שמגישים בצורה הדומה, שאתה רגיל, סטנדאפ, זה אנשים שגם התמות הן אותן תמות. כאילו... אשתי אומרת לי, אה, אתה יכול להוריד את הזבל? Yeah, <laughs> רק תיכנסי לתוך השקית! כן, כן, <laughs> כאילו משהו, <laughs> משהו פטריארכלי, כזה, שהיה רלוונטי עד, עד שנות התשעים. <laughs> <laughs> זה מת ביחד עם הפרחים בימי שישי. כן, הייתה פריחה, <laughs> אגב, פרחים, הייתה פריחה <laughs> של הסטנדאפ הזה באותה, באותה תקופה. אבל אז די, זה כמו, כמו, שקרא, כמו שעכשיו, יש כאילו פואטריסטים שכולם מכירים, ואתה יודע לעשות את החיקוי שלו. אני לא אי... עושה את זה אפילו כל כך טוב. יש לי חבר שעושה ממש אה, במטה, הוא, הוא קוראים לשיר שלו, אני שונא ספוקן וורד, והוא עושה את זה במקצב של ספוקן וורד, תוך כדי שהוא עושה את הטקסט. אני שונא את איך שהם פתאום מגבירים את הקצב של הדיבור שלהם, ואז פתאום עוצרים. <laughs> נותנים לך רגע לחשוב. אה, זה בחור חכם. וכאילו, <laughs> הוא מפרק <laughs> את זה ממש יפה. וואי, אני צריך להשתין שוב, אולי תביא לי איזה צינור קטן, ותחבר אותי באיזה... להשתין ולהמשיך את ה... נח להשתין, למה אתה צריך צינורות? <laughs> <laughs> It is all good! <laughs> אני אנסה... אני אנסה להיזכר איפה עצרנו. One minute 37 seconds later. אה, wow, wow. ah, כותבים, ah, okay. מה okay. עם הכתיבה? על okay. מה דיברנו? Okay. אחי, אני הולך לשירותים שלי תובנות, כל פעם אני עושה... אה, <laughs> <laughs> וואי. אוקיי, <Okay, laughs> איך? <laughs> בוא, אוקיי, okay, בוא תוביל את זה אתה. כי נניח, אוקיי, okay, אני רוצה לכתוב ספורקן. Uh, תראה, <laughs> זה יכול להתחיל מכל דבר שכתבת. זה יכול גם, נגיד, יש לך סטנדאפ הרי, ויש לך <laughs> דברים כתובים. אתה יכול לפתוח עכשיו משהו. ובגדול, הייתי, אני, אני, אני מקווה שזה לא... אני מקווה שלפעמים אני אומר דברים מאוד פנימיים, אז תגיד לי אם זה יותר מדי מופשט, כאילו, ואני אנסה... זה, אבל אני, אני מרגיש שאתה צריך להתחיל מ... כאילו, spoken זה מקום שהוא הוא, הוא באמת... הוא, הוא שנייה לדבר קודם כל עם עצמך, והיכולת לפתוח כל מיני דברים, ובאמת ללא הלחץ הזה שיש לך לה, של להצחיק. גם ללא הלחץ לרגש, או להגניב, או... כאילו, בעיניי זה מתחיל ממשהו נורא אמיתי, שאתה רוצה רגע לכתוב עליו. שאם אתה עכשיו תשב עם דף, יש מצב שאתה תתחיל, כאילו, שזה יציף אותך. אני לא יודע אם זה שונה מסטנדאפ, זה שונה מאוד מה שתיארת כרגע. כאילו, בתהליך של החוויה. כן. או, אולי בתהליך שלך גם, בתוך זה. כאילו, מסטנר. אולי זה מה שאני אומר עובד לסטנדאפיסטים אחרים, כאילו, אה, מה שעכשיו אמרתי. אה, להתחיל דווקא ממשהו שעושה לך, כאילו, זה משהו בסיסי, אתה מבין? זה משהו שזה לשם המחשבות שלך הולכות, הן הולכות למה שהרי... כאילו, ברור שאם שה... להצחיק, בגלל שיש בעולם הזה מלא נונסנס, מלא כל מיני דברים שגורמים לך לצחוק, וזו המטרה הרי של ה... של הסטנדאפ הזה, אז אתה יכול להוסיף כל מיני דברים שהם לאו דווקא מאיזה מקום עמוק, באמת. בדיוק. אבל תכלס, סטנדאפ, לא יודע, לפחות זה שהגיע אליי, שנורא נגע בי, נורא זה על דברים מאוד עמוקים, כאילו, ומתבוננות מאוד עמוקה על הדברים. כאילו... נראה לי, גם אני צוחק גם בדברים מאוד אבילים. גם. חובה. לא סותר. אז בגדול, נראה לי זו הגדרה אולי שהייתי נותן לך עכשיו. אוקיי. להתחיל עם משהו שנוגע בך. משהו שאתה מרגיש בו דווקא חשוף כאילו לדבר עליו, ויש לך מה לומר. כאילו, אולי זה מתחיל עם היש מה לומר הזה. כאילו מבחינתי. ואילו, יש מה לאבד. כי הרבה פעמים הספוקן מאפשר לך ללמוד על עצמך הרבה דברים. בגלל שהוא לא רק מצחיק, או לא רק זה, או לא רק משהו, פתאום אתה רואה מלא זוויות על הדבר הזה שאתה כותב עליו. אז... Euh, אני חושב שהרבה פעמים עובד כזה לכתוב המון, ואז לערוך. <laughs> Uh, העריכה שלי היא הרבה פעמים, אני מקריא את המילים, ואז מרגיש אותם. Mm. האם, האם מה שאמרתי עכשיו הוא יושב לי, מה לא יושב לי, התוכן או הצורה? ואז אם זה התוכן שמפריע לי, נגיד הוא לא משרת את, ה, את, את מה שהופך להיות מטרה של השיר? לא, אני מרגיש שכל אומנות יש לה איזה לאנשהו ללכת, כן? שאני, המטרה היא בכל יצירת אומנות, מה שעכשיו אני אומר אותו. אז היא נוצרת תוך כדי הכתיבה, מבחינתי. כאילו, לאו דווקא מההתחלה אני אומר, זה התוצאה וזה סוף השיר, ואני רוצה להגיד את זה על זה. אלא אני יושב עם עצמי ושואל מלא מלא שאלות את עצמי, ודיון הזה בתוכי אני כותב. זהו, אחרי זה באיזושהי עבודה של עריכה, שאתה מקריא את זה, ו... ותוך כדי אתה מוריד. זהו, זה ה... הנה הנוסחה, זה הכל, זה הספורגלו. תודה רבה. סתם, זו דרך אחת. אני... היא קוראת או בסשן או בכמה סשנים, כאילו זה תהליך עם איזשהו שיר. אתה רוצה לנסות? להתחיל? כן. מה, אני צריך להתחיל להגיד משהו? שהוא אמיתי והוא לא ציני? והוא כאן ועכשיו? כן. לך תזדהן. לא, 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 זה באמת, נו, זה אחי, זה תגובה ראשונית של כל... סטנדאפיסט. Uh, uh, <laughs> <laughs> זה <laughs> לעצמי גם רציונליזציות. אוקיי, uh, okay, כתבתי ספורקן, אני מנסה <laughs> לעבוד עם, <laughs> עם מה שהיה לי. <laughs> אני אגיד לך מה, כי פשוט, אם אני לא חושב, אם אני מוריד את כל המגננות, אני מוריד את כל הציניות, מוריד הכל, אני מפחד שזה יישמע לי עצוב כשאני אומר את זה. אוקיי. Okay. <laughs> זה מדכא אותי מאוד. אם אני אומר... כמו שאמרתי לך, אם אני מספר בדיחה על זין קטן, אז, אז בסדר, זה בדיחה. אני כאילו, זה ממקום של אה, מודעות והכול, ואני כאילו בשליטה, אבל אם אני כאילו... יש, אה, <coughs> אתה מבין? כל ה, כל ה... כל ה... להרגיש את זה, ואז להגיד את זה, זה לשמוע את עצמי אומר את זה, זה כאילו... אני חושב שיש רמה מסוימת של קרינג'. בילט אין בספוקן וורד. או, תודה לך. יש קרינג', יש. אני, לי יש אותו גם, אני מבין את זה. כשאתה מופיע או כשאתה שומע? כאילו, כשאתה שומע אני... קרינג' זה תגובה פיזית למבוכה של אדם אחר, שהוא גורם לך לקרינג'. אתה מבין, הוא לך ברחב, אתה מרגיש כל כך נבוך כואב, אתה נבוך עבור מישהו אחר. כן. זה כאילו הקרינג'יות. כן. אתה רואה מישהו על הבמה, אז אני אומר, יש בספוקן קצת קרינג'. יש בדבר את זה, אני חושב שגם כל האנשים הממש מוצלחים שאין להם את הקרינג' אז באמת הם לא, באמת לא ממש ויראליים לעומת אלה שיש להם מלא קרינג' בספוקן, יש להם את ה... אף אחד כאילו, לפעמים אומרים דברים שלא היית אומר את זה ככה אף פעם. אותי זה מבאס, אבל העם מסתבר. לא יודע אם אפשר להגיד דבר כזה, העם, אבל הרבה אנשים התחברו לדבר הזה ככה. אז א', הייתי אומר, אל תפחד מזה, כי זה איזשהו מקום אנושי, שא', הרבה מהקהל של ספוקן וורד זה... הוא הולך לחוויה הזאת, האנושית, האותנטית, בין אנשים. זה משהו שבאמת, הוא חסר. הוא חסר בעולם, הוא חסר בין חברים, הוא חסר בבתי ספר, בעבודות שאנחנו עובדים, בכל מקום שאנחנו נמצאים. חסר אמפתיה אנושית. וזה בסוף מה שהספוקן מביא. הוא מביא את זה. סטנדאפ מביא את ההזדהות, חשוב מאוד, ואת היכולת לצחוק, להסתכל על הסיטואציה בצורה, אתה תשתחרר ממנה דרך צחוק, זה רפואה. זה מה שזה. במובן הזה, ספוקן זה אותו דבר, אבל מבחינתי פשוט... יש אנשים שלא... זה לא מה שמניע אותם לצחוק כל הזמן. אתה מבין? הם סבבה, הם לא היו לבכות עכשיו איפשהו. כאילו על משהו. להתרגש, הם באים כי הם זוכרים שמשהו ריגש אותם. זה יפה בעולם. זה דבר שבאמת, הוא, אני לא איפה עוד הוא... הוא קיים, אני מכיר אותו במוזיקה, כן? אני... אתה יודע, בטח יש לך אומן שאתה... בכית בהופעה שלו, כי בעצם להיות שם. קרה לך פעם אחת לפחות עם איזשהו אומן, עם איזשהו שיר, בחייאת. חבר'ה, התוכנית עכשיו שנותקה כיוון, אנחנו כאן עם הקואוצ'ר, קואוצ'ר לרגשות ו... בכיתי ממוזיקה? יכול להיות שהייתי מבואס גם ככה ושמתי שיר, ואז... מה, אתה בוחר רק מבאסה? מעצב, מה זה מבאסה? בוחר מעצב. אוקיי. כן. בכית פעם מאושר? משמחה? לא, אני אף פעם לא הבנתי את זה. באמת? כן, זה מרגיש לי כמו... יש לי קטע, אז אחי, הנה, אתה, אתה רוצה, הנה, זה ממקום של סטנדאפ, אני אומר שכאילו, נשים מגיעות לעולם עם מספר מוגבל של ביציות, ומכסה מוגבלת של ביציות, וזה כאילו, זהו, זה, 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 זה מתבזבז, וזה כמו שעון חול, וכזה, זה השעון הביולוגי שלהם. וגברים, אנחנו פשוט כאילו לא מפסיקים לייצר זרעים. אנחנו תודעת שפע שהם לא הבינו וגם חושבת שאנחנו לא נבין איך זה מרגיש, אבל אצלי זה עובד בדיוק אותו דבר עם דמעות. אני הגעתי עם מכסה מוגבלת של דמעות לעולם. אני גם בקבוצת סיכון כי אני אשכנזי. אז גם ככה, לא, לא הגעתי עם הרבה. ואז אני אומר, אני לא מבין אפילו דמעות של אושר, למה שאני מבזבז אותן על רגעים כאלה, ואני כאילו בן 30 ואני חושב להקפיד דמעות. <laughs> כדי שיהיה לי לאירועים שאני אצטרך אותם. לזמנים, איך אני יודע שבחתונה שלי יהיה לי את הדמעה הנכונה? בדיוק. אה, אחי, הלוויות, יש הלוויות שאני לא רוצה להישאר. אני רוצה ש... להעמיד פני... בן אנוש. אז דמעות של אושר? לא. כן, בן זונה. כשחברה שלי מדברת איתי בעברית. בכית? אני, עולות לי, יש לי דמעות בעיניים כשהיא מדברת עם עברית. יואווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו התנועה שעשית זה באמת, זה תנועת סטנדאפ, זה נכון. מה? על לרצות, לא להיות בעצב דווקא, לא להתייחס לעצב כמשהו שצריך לשהות בו, אלא משהו שאנחנו ישר מפרים אותו, כי ישר אנחנו מצחיקים את האנשים כל הזמן בסטנדאפ, זה הדבר. כאילו, זה... הספוקן, זה פתאום אני מעריך עכשיו מתוך השיחה הזאת, לא חשבתי על זה ככה. כאילו... היה לנו שיחה בתוך האנשים אנשים כזה ב... עושים את הדבר הזה, על זה שבאמת בפואטרי סלאם, שזו הבמה המרכזית לזה, הבמה הפתוחה הכי... זו במה פתוחה, זה כאילו תחרות בין אנשים, אבל זה בעצם במה פתוחה. Mm -hmm. יש בה גם אנשים קבועים. אז הרבה פעמים הרגשנו שם ש... היה לנו שיחה בין האנשים שעושים את זה. על זה שהרבה פעמים הם כן רוצים לצחוק. בגלל זה הם צוחקים במקומות הלא נכונים גם לפעמים. עמוקים? שזה סמל, אגב, זה בגדול uh, מאפיין של אוטיזם. <laughs> שזה משהו שחוויתי הרבה על הקהל. <laughs> ש... על הקהל צוחק במקום הנכונים. אני פתאום במקום הנורא רגשי וזה מצחיק, אבל אני מבין אותם. זה צחוק מתוך, בכלל זה צחוק של הזדהות. זה ברגעים דווקא נורא יפים בשיר, הם היו בעדי. לא, זה לא היה כזה, זה, זה היה כזה בשיר מוצלח, שהתחברו אליו. <laughs> ולא הבנתי למה צוחקים, גם בזמן שאני לא מנסה להצחיק אף אחד. <laughs> ואז הבנתי <laughs> שכל החוויה בשבילם, ההאזנה, כי הם לא באו עם ציפייה לצחוק, אבל צחוק זה התגובה הכי טבעית שלהם. זה כמו, אתה תבוא לשם בתור סנאפיסט אולי ותגיד, למה הם צוחקים? זה כל כך לא מצחיק, זה מביך אפילו. למה כולם צוחקים עכשיו? היית בכזאת סיטואציה, כן? בהמון סיטואציות כאלה, כן, גם בערבים של סנאט. שלא הבנת למה הם צוחקים? כן, בטח. אז גם אנחנו שאלנו את זה, למה הם צוחקים? זה לא מצחיק. Uh, כשאני כן מצחיק צוחקים, וכשאני לא מצחיק גם צוחקים. <laughs> uh, ואז, אתה יודע, אני לא יודע אם יש לי תשובה חד משמעית על זה, אבל הניחוש הטוב שלנו היה שהם, uh, זה היה, ככה הם מגיבים, כאילו, ככה נהוג להגיב, זה נראה כמו סטנדאפ גם, זה איש אחד שעומד, וזה משהו שנשאר בפורמט. Mm -hmm. uh, וגם, זה ניסיון קבוע של אנשים, לא משנה איפה, כאילו, uh, אולי בעיקר האנשים שמדברים, לא אנשים שעושים מוזיקה. שזה צריך להיות נורא מצחיק, כאילו, צריך להצחיק, יש מופע, יש בידור, יש בידוריות בתרבות. Mm -hmm. זה כן. גם עניין. זאת אומרת, התיאטראות שעושות דרמות וזה, זה מעניין רק אנשים מבוגרים. אף אחד מאיתנו לא הולך כאילו למחזות, רק לכאלה שאולי הם נורא כזה... יש גל כזה חדש, לא יודע אם כבר אמרנו פדרו פדרוגרס, אז לא יודע, זה העיר הזאת, mm -hmm. הצגה של כמה שנים, ציפורלה, נגיד. כל מיני דברים שהם יותר, הם לא ממחיזים משהו מלפני מאה שנה של תרבות אחרת, באיזה מקום אחר. אלא משהו שקורה היום. וגם שם, אני חושב שגם יש נטייה להצחקה. נכון. <laughs> כאילו... צחוק זה כלי. זה <laughs> לגמרי. זה כלי מרכזי. זה לא תמיד, אני לא חושב שזה תמיד היה ככה, מה שעכשיו אנחנו אומרים. זה לא... דיברנו על זה מקודם, מה שאמרת. אגב, כך... סטנדאפ היה תמיד? סטנדאפ היה שם, נגיד, בשנות ה... בארץ זה התחיל בשנות ה-90. <laughs> בחול, בארצות הברית, אם אני לא טועה, כזה שנות ה-60. מצחיק. אפשר נדע... להגיד שספוקנו הורדו גם סבא-רבא של, של הסטנדאפ. כי... אני תמיד אומר שאנחנו בני דודים, כאילו... כי ספוקנו אנחנו... יכול להיות הכול, אתה יודע, מישהו, לא יודע. מישהו עומד ומדבר. כן. אז הוא יכול אז לעשות זה... מה שהוא רוצה, וכאילו סטנדאפ בחר את ה... אוקיי, אני הולך להצחיק את הקהל הזה. כן. זה מה שהתכוונתי מקודם, שמה שאני שם לב אצלכם זה שבאמת, אין, אין, אין חובה אה, להפיג את המתח. עם צחוק. לא. ו... ובגלל זה, מה שעכשיו שמת לב אליו עם הסטנדאפ, זה שגם אם יש שם רגש, הוא פשוט צריך, הוא... זה, זה צריך... אני לא יכול לעמוד על במה של סטנדאפ, ורק להיות... בואו אני אספר לכם על הפעם האחרונה שבכיתי. זה, זה לא יכול זה להתקיים לא מי... שם. לא מעניין, זה גם... לא, אבל זה... אני לא יודע, אני, זה, זה, כל, אני חושב שכל עוד זה מעניין, יש מלא סטנדאפ חדש שכאילו הוא, הוא... יש דמויות, יש דברים, יש, יש כאילו כל מיני דברים שקורים, זה לא הפורמט ההוא שכולם מכירים משנות התשעים. נכון. זה לא האמוציות האלה. זה לא... כשאני הולך לסטנדאפ אני רוצה לצחוק. אני רוצה לצאת ממצב כפית מסטנדאפ. כן. זה הבקשה של כל מי שהולך לסטנדאפ, זה להיות במצב כפית. כן. הבקשה של אנשים שהולכים לספוקן, זה שמשהו ייגע בהם. אז אם הם צחקו, אחלה, אם הם בחרו, אח, עדיף לא לבכות כל הערב, גם שם לא אוהבים עצב. האומנים, זה מה שהם מוציאים. <laughs> מייצרים עצב. <laughs> זה מה שהם מייצרים, או הבמה פתוחה, כן, מה זה אומנים? יש חלק אומנים, חלק אנשים שפשוט מתנסים. ויש תנודות, כמו בכל תרבות או תנועה, זה איזשהו משהו, אתה יודע, שמשתנה. כאילו, אין לדעת מה, מה יהיה עם זה. אה, אולי, יגבה, אולי זה יגווע, אולי זה יהפוך לז'אנר. אה... אני לא יודע, אולי כבר עכשיו זה גבה, כאילו באיזשהו מובן. היה על זה איזה ספוטלייט כמה שנים עכשיו. Mm -hmm, נכון. כאילו נעלם באיזשהו מובן. יכול להיות. אבל, אבל אני חושב שזה העתיד של זה, ככה זה יהיה גם יותר ספציפי. כאילו, יש להקות עכשיו, יש מופעים של ספוקן מוזיקלי. כמו שאני עושה, אז יש מלא, יש כאילו איזה... יש לייבל, לייבל בדיבור. נכון. ארבעה אומנים חתומים שם כרגע. זה מגליל. אני חושב שזה המון אימון. של לכתוב את הדברים האלה, כמו שאתה אומר, ולעלות איתם לבמה של ספורקן. אני חושב בגלל שלי יש התניה של אני כותב משהו, אז זה, זה הולך לסטנדאפ, אין לי האאוטלט אחר. Mm -hmm. אז בגלל זה גם הלכתי אז לבמה של הספורקן, כדי לראות איך זה מרגיש. עשיתי שם את זה. איך זה הרגיש? זה הרגיש סבבה. זה היה מגניב, באו אליי אחר כך, וואי, ממש, כאילו זהו, אני לא ידעתי איך להקל בדיוק תגובות שהן לא צחוק, לא היה צחוק. ו... ובאו אליי ואמרו, אתה יכול לשלוח לי את הטקסט, זה היה מגניב, כן, סבבה. אז כתבתי אחד על, על זה שאין לי כסף, ואחד על זה שקשה לי לכתוב. אוקיי, דיברת אבל על תגובות, איך זה הרגיש אבל לעשות את זה. אני עדיין הייתי בחוויה שלי של אוי, עם הקול בראש של אוי, שיט, זה מוזר. זה כמו פעם ראשונה שאתה עולה לבמה פתוחה, ואתה, אני מניח שפעם ראשונה שלך לא הייתה כאילו, הנה, זה אני ואני חשוף לגמרי. זה כאילו, לוקח זמן לקלף את הקליפה הזאת, זה גם בסטנדאפ, אני לא בפול פאוור שם. אז מה הרגשת? אבל? חוץ מזה, אז הרגשת אחד קרינג'. קרינג' חזק בגוף. קרינג', אבל למרות הקרינג' עדיין עשיתי את זה, אז אני ס אז זה בעצם בסדר, כי גם סטנדאפ, הפעמים ראשונות שאתה עולה, אתה לא יכול להיות טוב, אבל אם אתה מצליח לעבור את הפעם הראשונה, השנייה, השלישית, אתה כבר קולט... אה, אוקיי, אז אני בזה. אני עושה את זה. האמת שאני רוצה ללכת עוד פעם לספורקן, כתבתי ספר. וואו. כן, זה ספר ספין ספינוף לעץ הנדיב. הוא נקרא... לעץ הקמצן? הוא נקרא ים המלח הנדיב. וואלה. כן. וזה אותו סיפור בדיוק, זה פשוט על ים המלח. אוקיי. <laughs> okay. על ילד קטן שהיה צף על המים ורץ שם עם היעלים ו... וחוגג את החיים, ואז הוא הלך וחזר כשהוא גדול יותר, והעם אמר, אה בוא תצוף וזה, והוא אמר, לא, אני... אני גדול, אני צריך כסף בשביל לבנות בית ולטייל בעולם וכל השיט הזה, אז היה מה אמר, אה בוא, תת... יש לי מלא פוספטים. <laughs> ומלח, וכן, <laughs> בוא תשאב קצת מהמים שלי ותראה לי מושקע. אז הילד שאב מים ועשה כסף והפליג בעולם, והוא חזר. <ווה>, ואז הוא, הוא... הוא היה צריך עוד כסף, אז היה אמר, בוא, קח מהבוט שלי, יש שם, זה ממש טוב, לאור. <laughs> ו... ואז הוא לקח לו גם את זה, והוא חזר, והוא כבר היה זקן, ו... והוא אמר, הים כזה, בוא, אתה רוצה עדיין לצוף? יש, יש <laughs> עוד טיפה מים. <laughs> הוא אמר, לא, יש לי פסוריאזיס ואסטמה של האור, הוא <laughs> כזה, היה מצוין, יש כאן אה, לחץ ברומטרי <laughs> לאנשים, <laughs> זה יעזור <laughs> לך. <laughs> בוא, תגור כאן קצת, אז הוא בנה מלונות על קו החוף. <laughs> ו... וזהו, ואז הוא עשה עוד קצת כסף, והלך וחזר, וזהו, ואז נשארה, נשארה רק שלולית קטנה, ואז ים המלח מת. <laughs> <laughs> ים המוות מת, אנחנו הרגנו את ים המוות. <laughs> אז, אז יש בזה אמירה, אני מגיש את זה עכשיו בקטע של דחקות אבל חשבתי שאם אני יושב להקריא את הסיפור, אז אפשר לעשות את זה, <laughs> לעשות את זה, <laughs> אתה יודע. יואו, אם הייתי רוצה לכתוב על זה, אתה אומר אולי לכתוב את זה כספוקן. כאילו את מה שעכשיו אתה סיפרת לי. ח... חשבתי... לא, זה מנוסח, כתבתי את זה. לא, יש, זה קיים, ב... זה ספר ילדים שקיים. לא, לא, אני... אצלי על המחשב. כאילו, כתבתי את זה, חיפשתי גם מאייר איזה... אבל אתה עשית את... לי את תדריך, עשית לי תקציר של הדברים. עשיתי לך תקציר, אבל זה כתוב בקשר. אבל על יש סוף שקשור, אתה מקשר את זה גם ל... הסוף של הזה? באמת לאנשים שעושים את זה, לטייקון, כי אתה לא. נותן לו אופי של טייקון, כי עכשיו זה... אני, מבחינתי, אמרת עכשיו משהו... יש בו קצת כאילו נגיעה פוליטית, כאילו, אני לא יודע אם זה פוליטי, אבל זה על... זהו. כאילו, זה על זה שבאמת, זה... יש אנשים פרטיים, איש אבל... פרטי שלוקח משאבי טבע, ואז הוא בא עצוב לצורך העניין. <laughs> הילדים שלי רבים על עליה לירושה, כן. כאילו, זה יכול להיות כאילו כזה, ובאמת... זה יותר אמורפי, לא שזה לילד קוראים תשובה ודברים כאלה. אבל זה לגמרי התכוון, להכניס בי את המחשבה הזאת. זה, זה פשוט שם, זה, זה פשוט שם, שם. זה, זה העץ, זה הסיפור של העץ, זה פשוט עם ים המלח. והילד זה אנחנו, מי זה הילד? נכון, הרי העץ הנדיב זה גם בדיוק הסיפור הזה על האנושות. כן. פשוט ים המלח זה, של, זה הרפרס שלי. זה בדיוק. ש... הישראלי. כן. מדהים, אחי. אני חושב שזה מדהים. אני חושב שהייתי קונה את זה לילד שלי, כדי ללמד אותו על, על, על העולם, על תאגידים, על, כאילו על דברים שלא... זה קצת עצוב לדבר על זה בתור אולי כשהוא ילד, אבל אולי אחר כך כשהוא יגדל. אתה תצטרך דבר ראשון להסביר לו מה זה ים המלח. אה, אישית. אתה עד מבין? אתה חושב שעד שאני אעשה ילד, אין... לא יהיה ים מלח. אה, מה... גם, גם באיורים, הדבר הכי שחסר לי זה מאייר. ורשמתי פעם אחת בפייסבוק מה. Uh, פוסט. Uh, אני מחפש מאייר, אחי, זה 70 תגובות. מי? אני נראה לכם שאני הולך לעבור על כל זה עכשיו? מה יופי, מה טוב, כל המובטלים האלה. זה קורה לי תמיד, אני עושה פוסטים, מחפש וידאו, מחפש זה, ואז אני מקבל מלא תגובות, אני לא עושה כלום. עכשיו, כולם חושבים שכזה, וואי, לקחתי מישהו אחר? וואי, הם פספסו הזדמנות. נכון, אתה יושב בבית, חושב, פספסת הזדמנות, יואו, חיפשו ולא הספקתי. אחי, האדם סתם, אחי, הוא התבטל, הוא הלך ומשמש שאין בבית, הוא לא מתעסק בזה עכשיו. הוא לא מצלם קליפ, הוא

את... אני מרגיש ששלשתי, ששלש... ככה אני מרגיש. ש... ש... מה עשית? לשלשת, מכיר את המונח כן. הזה? כן, זה, זה קקי של יונים. כשאתה מוציא לשלשת, כן, כשאתה מוציא לשלשת מהפה, אתה okay? מכיר? כן. זה אז מרגיש זה מרגיש לך ככה? זה קרה לך על הבמה, על זה, או נחנקת מתישהו, זה בצ'וק, ואז אתה מוציא חוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו אבל הם ה... לפעמים... כי זה אין שם רגש, אתה לא מושקע רגשית בסטנדאפ. הם לא שופטים אותך, כי זה לא... תמיד הבעיה שלי, אני מושקע רגשית בכל חר שאני עושה. בדיוק, אני חושב בגלל זה... זה הבעיה שלי. זה לא בעיה, בגלל זה הספוקן שלך הוא טוב, אבל סטנדאפיסט, יש לך את הדמות על הבמה, אתה לא מושקע כל כך הרבה בפרופורמנס עצמו. אתה מושקע בזה כמו שאתה מושקע בזה שעכשיו שיפצת רכב ומישהו שרט לך את הרכב. כן. מה זה יש להם פרפורמנס? זה פרפורמנס מוקפד, אחי. בדיוק בגלל זה אני אומר, הם לא מושקעים רגשית בפרפורמנס. אם מישהו... כי הטקסט הפ... שלהם הוא לא רגשי. בדיוק. הפרפורמנס שלהם מאוד רגשי. אבל אז אתה לא... שחר חסון, כל דבר שהוא מגיש לי, no. הוא מגיש כמו הפצצת אנרגיה שחושבת על העולם בצורה אחרת, ומגישה את זה באותה... אתה יודע, והוא הוא, הוא רלוונטי כל הזמן, כי הוא מתפתח כל הזמן, ואני אוהב אותו כבר איזה 30 שנה, לא יודע כמה זמן הוא... כמה זמן זה key. קיים בחיים שלי? אה, אני בן 30, 20 שנה, לא יודע. באמת, מאז שאני ילד, הרי יש אותו בעולם. כן, כן, בטח, עוד בתקופה של אמסימנטס. והוא גם היה עושה, נכון, הוא גם היה עושה, נו, קצת ניינטיז, דברים כאלה. בטח. ניינטיז, אבל הוא כבר לא שם. הוא נכון. הוא גם מדבר על זה שהעולם משתנה, יש לך שיחה עם הבן אדם על העולם. נכון. ואני חושב שזה המשותף, אתה יודע למה אני חושב שזה כל כך משותף, הספוקן והסטנדאפ, כאילו, למה בשבילי הם נפגשים. זה כן, אני רק כשהסטנדאפיסט, כמו שאמרת, הטקסט שלו הוא לא אמוציונלי, אז אתה גם לא נחשף כל כך הרבה, שאתה אחר כך יכול מהתגובה של הקהל להעלב בצורה אישית, או להרגיש שלא קיבלו אותך. כי הם לא קיבלו את, את הפרסונה הבימתית שלך, שזה משהו אחר. אה, <אח> <אח> אז <אח> אולי, אולי פעם הבאה אני אעשה את זה ככה, אולי פעם הבאה אני אעשה את זה ככה, אבל אם אתה אולי עם ספוקן, ואתה מגיש את זה כמו שאתה מגיש את זה, ולא אהבו, למרות שקשה באמת לדעת אם אהבו או לא, אז איך זה בעצם... פ... איך האומנות שלך עובדת? א', אם הם באים להופעות... זה המדד. אם יש לדבר צפיות, כן. זה אומר שמישהו יתעניין והקשיב. זהו. זה אק... מה שזה אומר, וזה מה שיש לכל אומן בחייאת, מה יש לכ, יש לאנשים בהצגה, כאילו, גם אני כן מרגיש את הקהל כשאני... כן. אתה יודע, בסוף אנשים שלא מתעניינים במשהו, עוברת דקה, עוברת שתי דקות, הם מתחילים לזוז במקום, <אכה> הם מתחילים <אכה> מפלאפונים. האמת <אכה> שזה קל עם הפלאפונים לדעת. אני צועק, אגב, אם מישהו בפלאפון, אני יכול לצעוק עליו. מה יכול להיות יותר מעניין ממני? עכשיו, מה, בוא... צחוק. ככה כזה צועק. אבל הוא מקבל ברוח טובה, הוא צוחק מזה. הוא שם את הפלאפון. סליחה. נתפס. אייל בריג. אני מקשיב. מה, מה אני אומר לך? חיים זה משחק, אחי. אז הוא... חיים זה משחק, אחי. איך זה משחק? תודה רבה שבאת לשחק איתי. תודה. ים הלך. גלעד בלום, תודה רבה. תודה, תזכרו, איך זה משחק, אחי. איך זה משחק? תודה רבה לאביב סילמן ששיחק את טכנאי השידור שלנו. תודה רבה. תודה שהייתם איתנו, אתם יכולים לשמוע את הפודקאסט הזה בספוטיפיי, בגוגל פודקאסט, באפל פודקאסט וביוטיוב. תודה רבה שהייתם איתנו בישיבת כתיבה. אתה איש מתוק, אייל. תודה שהזמנת אותי. בטח, בשמחה, אחי. তো